נוגה ולכל האחרים שעזרו לארגן את ההרצאה. נושא ההרצאה על הימים המתקרבים לקראתנו, המצב הוא קריטי מבחינת העתיד של עם ישראל, ונראה שרוב העם חי בשעננות, סוג של שעננות. לא נראה לי שכולם מבינים לאן פנינו מועדות, לכן החלטתי לקבץ מדברי הנביאים, שכל ספרי הנביאים כמובן הכל מבורא עולם, על הימים האלה שיהיו בטרם ביאת משיח. כידוע, העולם הזה קצוב ל-6,000 שנה. העולם הזה הוא לא העולם הראשון שנברא. כבר קדמו לעולם הזה שישה עולמות שונים. זה העולם השביעי. וכל עולם היה 7,000 שנה. 7 × 7, 49. והשנה האחרונה, שהיא הסוף של כל הסופים של כל העולמות, מתקרבת בימים שלנו, מה שנקרא תקופת אחרית הימים, והרמז לזה בפסוקים בתורה על שנת שמיטה, 7 × 7, ושנה 50 זה שנת היובל. ככה אומרים חז"ל, ומקובל לפי הארי והקבלה, שהקדוש ברוך הוא ברא עולמות והחריבם, והיו 7 מחזורים של 7, הכל, אם מי ששם לב בתורה, הכל הולך בכפולות של 7, ואנחנו כיום שנת 5773. זאת אומרת, בעולם האחרון, העולם השביעי, אם נחלק אותו ל-24 רבעים, זאת אומרת, כתוב, כי 1,000 שנים בעיניך כיום אתמול. יום אחד של הקדוש ברוך הוא בערך של העולם הזה, עולם החומר, 1,000 שנה. זאת אומרת, אם אנחנו בשנת 5773, אז 5750 זה 23 רבעים, כן? ניקח 6,000 שנה, נחלק את זה ל-250, 250 שנה כל קווטר, כל רבע, זה נותן לנו 23 רבעים עברו ונשאר הרבע האחרון. כל יום בעולם הוא כנגד יום בבריאה. יום הראשון, 1,000 שנה, יום שני, 1,000 שנה. אנחנו עכשיו ביום השישי, וכבר נכנסנו לערב שבת. ערב שבת זה יום שישי, כבר 5, 6, 7 בערב, נכנסים כבר לשבת עוד לפני כביכול שכבר מתעוררים בבוקר. היום מתחיל כבר ביהדות מהיום שלפני. זאת אומרת, אנחנו כבר בקבלת שבת של העולם האחרון, של התקופה הכי קריטית בהיסטוריה של כל העולמות. עד כדי כך אנחנו עכשיו בתקופה חשובה מאוד. וחז"ל אומרים, באלף השישי ולא בספרו יבוא הגואל. המשיח יבוא לקראת הסוף של האלף השישי. מה זה ולא בסופו? לא יודעים בוודאות. לפי מה שמקובל זה בערך 200 שנה לפני הסוף. דהיינו, בדור שלנו, רובנו עדיין נזכה לראות את זה. ומי שכבר יעבור מן העולם, תלוי מי הוא. אם הוא אדם שנחשב על פי התורה צדיק, אז תהיה תקופה שנקראת תחיית המתים. תחיית המתים של חוץ לארץ, תחיית המתים של ארץ ישראל, ונכנסים לאלף השביעי. מה זה האלף השביעי? האלף השביעי, האדם פה בכדור הארץ, כל הצדיקים שחזרו כבר מגן עדן והתלבשו חזרה בגוף, יחיו כאן 1,000 שנה עד שהקדוש ברוך הוא יבטל את העולם הזה באופן סופי ומבוטל. זהו, לא יהיה יותר עולם החומר. מה יבוא אחרי זה? מה שנקרא עולם הבא, עולם הנשמות, או בשפתנו עולם הנצח. תשאלו, איזה צדיק רוצה לבוא מגן עדן ולהתלבש חזרה בגוף ולחזור לעולם הזה? מה יש כבר בעולם הזה? לאכול פיצה? לאכול סטייקים? מה יש פה? הם כבר נמצאים במדרגות הכי גבוהות בגן עדן. אז מה עכשיו אדם רוצה לבוא מהעולם הזה, שעכשיו הנשמה שלו נמצאת במקום עליון בעולמות העליונים, לחזור כאן לעולם החומר? התשובה לכך, האדם הראשון שנברא, נברא כבר בגן עדן. רק כעבור החטא, החטא שהוא עשה, הקדוש ברוך הוא גירש אותו מגן עדן, והמעיט במדרגתו.
האדם הראשון היה צריך להיות לו חיים נפלאים, לא היה צריך לעבוד, לא משכנתה, לא עצבים, כאבים, מחלות, שום דבר. קודם כל הוא היה ענק, הוא היה מבחינה רוחנית כולו ציפורן. כשאנחנו רואים בציפורניים, תראו, הציפורן תשים אותה מיליון שנה, כלום לא יקרה לה. שמש, קור, חום, שלגים, תמיד היא נשארת מבריקה חדשה, היא לא מתבלה לעולם. גוף האדם, האדם היה צריך לחיות לנצח, לפני החטא. הוא היה בצורה של ציפורן כולו כמו יעלום. השמש הייתה מבהיקה עליו, המלאכים כתוב, היו אומרים שירה. המלאכים היו עמומים שראו מי זה האדם הראשון. לכן זה הסוד שגוזזים ציפורניים, אסור לזרוק אותם על הרצפה. ואם אישה בהיריון תעבור מעל הציפורניים האלה, סיכוי סביר חס ושלום שהיא תפיל את העובר. מה קשור ציפורניים לעובר? כיוון שהשטן, הסיטרא אחרא, כוחות הטומאה שיש מהעבירות של האנשים בעולם, רואים את הציפורניים האלה, זה מזכיר להם מי היה האדם הראשון, שכל כך הם נתקנאו בו. ואז חס ושלום יש להם כביכול כוח להזיק. לכן כתוב שחסיד שורף אותם, מאבד אותם מן העולם. בימינו זורקים זה לשירותים וככה המים לוקחים אותם לאיבדון. אבל כל הדברים האלה קשורים אחד בשני. אדם הראשון אחרי חטאו נגזר עליו בזעת אפיך תאכל לחם. וגם האנשים הכי עשירים בעולם שכולם מקנים בהם, לכאורה אני בתור אדם שמתעסק כבר קרוב עוד מעט ל-18 שנה בהרצאות, ואני לא חי בישראל, אני חי בארצות הברית, ושם גרים עשירי תבל, לא עשירים בקנה מידה ישראלי, עשירים בקנה מידה עולמי, מיליארדרים, אנשים שיש להם הרבה מיליארדים, וחיים במדרגה של 5-6 משרתים ובאחוזות ובכל מיני מקומות שכבר הייתי בהם. ושם האנשים האלה באים אליי בעקבות ההרצאות לדבר איתי על הדיכאונות שלהם ועל הצרות שלהם, וגיליתי שהאדם הפשוט, זה שבקושי גומר את החודש, הרבה פחות סובל מהמיליארדרים הגדולים האלה שחיים חיי לוקסוס ופאר. וזה מה שחז"ל אמרו, הרבה נכסים, הרבה דאגות, הדאגות אוכלים אותם מבפנים. מאבקי ירושה, עניינים של מיסים, עניינים של FBI, של מס הכנסה, של קנאה, של תחרות עם המתחרים, כל מיני בעיות, דאגות מה יקרה, העסקים ירדו, מפסידים מיליונים כל דקה בבורסה, אין להם רגע של מנוחה לאנשים האלה. ולא לדבר על חיי המשפחה שלהם, שכבר כל אחד מהם גרוש פעמיים, 3, 4, 6 פעמים כבר, כיוון שהתאווה שהיא מתחילה היא לא נגמרת, יש לו מנה רוצה 200, אותו דבר לגבי נשים, עוד אישה ועוד אישה, וכבר זאת לא טובה והאי, וככה הם קוברים את עצמם, ויש להם ילדים מפוזרים בכל מיני פינות, והילדים שלהם רק רוצים כסף ולא מעניין אותם כלום, וככה האנשים האלה חיים כמו באיזה סרט הוליוודי, ואף אחד כמעט לא מאושר, אף אחד, אלא אם כן הוא לוקח כדורים נגד דיכאון, אז זה נראה כלפי חוץ שהוא מאושר, אבל בפועל עוד לא מצאתי את האדם המאושר. לעומת זאת אתה הולך לירושלים, אתה רואה אברכים שגרים בחדר קטן, 5, 6, 10 ילדים, ושם יש עושר, החיים מלאים בתוכן. רואים שכל דברי התורה מתקיימים ממש בדורנו אפילו, שהוא מאוד דור חומרני. אז אדם הראשון, אחרי שנגזר עליו בזעת אפיך תאכל לחם, ונגזר על אנשים לסבול בלידה, ולא רק לסבול, גם צער גידול בנים, שזה הרבה יותר כואב מהלידה עצמה. הלידה עצמה, 2, 5, נגמר. זה סבל חד פעמי, ועוד כמה חודשים של ההיריון, וזה דבר חד פעמי. הגידול בנים, צער גידול בנים, במיוחד בדור הזה, זה דבר שהוא קשה מאוד. למה אני אומר במיוחד בדור הזה? כי אחד הסימנים שהגמרא נתנה לפני ביאת משיח, זה יהיו סימנים בעולם. מי שעוקב אחרי העולם, רואה שלפני 60-70 שנה בערך, אף אחד מהסימנים האלה שהיו כתובים בגמרא כבר מלפני 2000 שנה עדיין לא התקיים. אבל היום, שני דורות האחרונים, הכל כבר התקיים. זאת אומרת, אנחנו ממש, המים כמעט רותחים כבר. כבר מתחילים לשמוע את הקומקום שעורק, אוטוטו, והכל הולך להתחיל. והגמרא נתנה סימנים. אחד הסימנים, העזות, כמות החוצפה שתהיה בעולם, זה דבר שאין דוגמתו. כל אדם הוא בבחינת אז פנים. למרות שלפעמים רואים אנשים שהם ביישנים ונחמדים, לכל כלל יש יוצא מן הכלל, תמיד היה. לכל כלל שכתוב בגמרא, תמיד יש כמה יוצא מן הכלל, גם בטבע, גם באסטרונומיה, גם למשל יש כלל שכל דבר שמחממים אותו מתפשט. חוץ ממים.
מים שמגיעים לארבע מעלות צלזיוס, אם הם ימשיכו להתפשט, העולם ייגמר. אז כדי שהעולם לא ייגמר, הקדוש ברוך הוא הפך את החוק. ואז הם, אז מגיעים לארבע מעלות, הם מתחלפים והולכים נגד חוקי הטבע, כדי שהעולם לא ילך לאיבדון. יש כל מיני כללים, ויש לכל כלל יוצא מן הכלל. רוב האנשים רואים, על כל כמה מיליונים יש אחד עיוור. למה יש עיוור? כשמסתכלים על העיוור, מעריכים כמה מזל יש לנו שיש לנו עיניים. שרואים אדם שלא יכול ללכת, אז כל מי שיש לו רגליים, פתאום מעריך שיש לו רגליים. שרואים אדם יושן בשלג, בפארק, אין לו אפילו מקום לישון, אפילו שהבית שלנו לא מי יודע מה, אומרים, השתבח שמו יש לי בית. ככה זה העולם, לכל כלל יש יוצא מן הכלל. בכל אופן, אחרי שאדם מתמעט, אז הוא איבד מהמדרגה שהייתה לו. גם למרות שהוא חזר בתשובה בתקופה של 130 שנה, אחרי שהוא חטא, הקדוש ברוך הוא קצב לו את החיים לאלף שנה. ואחרי זה הוא ראה בנבואה שדוד המלך עתיד להיות נפל בזמן הלידה. אדם הראשון תרם לדוד המלך 70 שנה מהאלף שלו. לכן הוא נפטר בגיל 930. למה היה חשוב לו לתרום דווקא לדוד המלך? הרי היה עוד אלפי נפלים שעתידים לבוא. דווקא לדוד הוא רצה לתרום? הסיבה היא כי בלי דוד לא תהיה לו לעולם תקנה לאדם הראשון. למה? כי התורה אמרה שהתיקון של העולם, העולם יתוקן, זה מה שאומרים בתפילה, לתקן עולם במלכות שדי, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, כל הפסוקים הבומבסטיים האלה, זה מדובר על הימים האלה שעתידים להגיע. רק אז תהיה לאנושות תיקון. והתיקון הזה יכול לבוא אך ורק אחרי ביאת משיח, שאז העולם יתוקן, ואז כל הסתרא אחרא, כל כוחות הרשע, הכל יתבטלו מן העולם. ועד שזה לא יקרה, אין לאדם ולצאצאים שלו עדיין תיקון. לכן הוא ראה שדוד המלך, שממנו עתיד לבוא המשיח, משיח בן דוד, עומד להיות נפל בזמן הלידה. אם דוד יהיה נפל, איך אומרים? הלך עלינו. לכן הוא תרם לו 70 שנה. אחר כך הוא התחרט, שהוא כבר עמד לקראת המוות, כדרך האדם, כולם גיבורים, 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 לא פוחד מהמוות, לא פוחד, רק מתחילים קצת מחושים, קצת כאב ראש, וואו, וואו, בלחץ, לא שן כל הלילה, ראייה מטושטשת, מי יודע מה יש לי. אני ראיתי אנשים ככה, ראיתי אפילו צדיק יסוד עולם לפני פטירתו כמה ימים, היה בוכה כמו ילד, בוכה לא רוצה למות, כל מי שהיה עובר בבית חולים, בוא, תן לי ברכה, בוא, תן לי ברכה, סתם אנשים פשוטים. היה אומר, מאיפה אני יודע, אולי אחד מהם יש לו איזו זכות גדולה. אולי בזכות הברכה שלו, אולי ההוא שלא נראה צדיק, אולי זה נותן בסתר, אולי זה אדם שקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אולי בזכות הגזרה שלהם יתבטל ממני הגזרה. אדם לקראת הסוף הוא דואג מאוד. אז עכשיו, כשתהיה תחיית המתים, כל הצדיקים האלה יחזרו לתוך גוף, אבל לא גוף כמו שלנו, אוכלים, שירותים, ילדים, הריון, כל הצער הזה שיש בחיים. כל זה יתבטל מהעולם, אין יותר גלגולים. אין יותר לידות, אין יותר תשעה ערכי לידה. אפילו יש מחלוקת בחזל אם נצטרך לאכול וללכת לשירותים, עד כדי כך. והעולם מגיע למדרגה של אדם הראשון לפני החטא, שזה מדרגה יותר גבוהה מגן עדן. למה? היום שאדם לומד תורה, אף על פי שהוא נהנה מהלימוד תורה, הוא סובל באותו זמן. למה הוא סובל? כי היצר הרע כל הזמן מציק לו. אתה מפסיד כסף, אשתך עצבנית בבית, מה יגיד השותף בביזנס, ככה, כל הזמן הוא חושב, כאוהב אגב, חם פה, המסגן לא עובד, הרב לא הגיע, כל פעם יש איזה משהו. אין את זה, זה לא נטו כזה שאדם נהנה מזה צרוף ממש, כמו שללא שום הפרעות. בכל לימוד יש יצר הרע, יש התנגדות החומר. אבל אחרי ביאת משיח, כתוב שהקדוש ברוך הוא שוחט את השטן, שזה מושג שהיצר הרע התבטל מהעולם, כמו שהיה באדם הראשון לפני החטא, ואז כל אדם שישמע דברי תורה זה יהיה התענוג הכי גדול שאפשר לדמיין. ואחרי האלף שנה האלה, אז יהיה עולם הנצח, ששם כבר אין עליות וירידות. כל עוד אדם הוא בגן עדן, עוד יכול לעלות ולרדת חס ושלום. זה הכל תלוי במעשים של הצאצאים שלו. ברגע שהוא כבר חזר בתחיית המתים, ואחרי זה התבטל העולם, גמרנו. זה המדרגה הסופית של האדם בעולם הנשמות, בעולם הנצח, ומשם אין כבר קדיש, עולה, משניות, אין כלום. אין חומר, אין מי שיגיד קדיש, הכל ייגמר. לכן אנחנו קרובים מאוד לזמן הזה. רק מה הבעיה? איך אומרים? איליה וקוץ בה.
אנחנו מצד אחד קרובים לימים היפים האלה, מצד שני, אדם שהוא בר דעת, לא בטוח שהוא רוצה שמשיח יבוא. תכף אני אסביר את דבריי. מי שאינו בר דעת, הרבה פעמים אתה רואה אנשים שהם לא שומרים אף מצווה, מחללים שבת, גונבים, מרמים, חומסים, נואפים, לא יודע, כל מיני דבר, כל אחד והבעיות שלו, וכל הזמן אומרים, כבוד הרב, מתי כבר יבוא משיח וננצל כבר מהחיים האלה? מתי? הם לא יודעים שבתורה לא כתוב ככה, כתוב הוא בא לציון גואל, למי הוא בא? לשווה פשע ביעקב, אך ורק להם. ומי שמכם מערער על זה, הרבה פעמים אנשים אומרים, מה, נראה לך שהקדוש ברוך הוא הרחמן, הוא ייתן שחס וחלילה 70-80% מעם ישראל שלא שומר שבת ולא חי על פי חוקי התורה, חס ושלום הם יובדו? אז אותם אנשים שוכחים שהדבר הזה כבר קרה. מתי זה קרה? ביציאת מצרים. לפני 3,300 שנה, ביציאת מצרים, רק אחד מ5 יצא. 80% לא זכו לצאת ממצרים. וה-80% האלה היו הרבה יותר צדיקים מאיתנו. קודם כל הם היו מפוצצים באיסורים. הם סבלו 210 שנה של עבדות והשפלות. זאת אומרת, הם היו באושוויץ. זה מה שהם היו. מה חשבת היה בגרמניה? הרגו להם ילדים מול העיניים חיים. עינו אותם בעינויי מוות. עיקו אותם בחום אימים. עבודות שהן לא נגמרות לעולם. אז האנשים האלה, אחרי שכל מה שסבלו, כל האיסורים, כן, כל האיסורים, האנשים האלה, אחרי כל מה שסבלו, תודה, כל מה שסבלו, סופו של דבר היה להם רק אבון אחד. מה היה האבון שלהם? נגמרה עבדות, מצרים הוכנעה, פרו והצבא שלו, כולם נכנעו, כל בחור במצרים נפל ומת, הם איבדו את המורל. ואחרי זה הצבא שדלק אחרי בני ישראל, טבעו כולם בים, אז הם כבר התייאשו, נכנעו. עכשיו מה אמרו היהודים? לא רוצים לצאת. גמרנו, סוף סוף החזירו לנו את הזכויות, נגמרה העבדות, פרוי בית הכוח שלו, העם המצרי מושפל, תן לנו לחזור לבית, רוצים לחזור לניו יורק, מנהטן, גרייטנק, עזוב אותנו, לא רוצים עכשיו לצאת למדבר. הספיק לנו כל הסבל, זה כל מה שהם אמרו, בעיה באמונה. הקדוש ברוך הוא אמר, אוקיי, אתם לא רוצים לצאת, לא רוצים לצאת קבל את התורה, לא רוצים לבוא לארץ הקודש, לא רוצים לבנות את בית המקדש, אני לא צריך אתכם. במכת חושך, 80% דהיינו כפול מהשואה שהייתה בגרמניה. 12 מיליון לפחות. יש כל מיני גרסאות. הגרסה הכי הכי זהירה, 12 מיליון עבדו בכמה ימים. והקדוש ברוך הוא קבר אותם שהמצרים לא יראו שגם יהודים מתים, כדי לא לגרום לחילול השם. אז זה כבר קרה בהיסטוריה. אז למה שלא יקרה היום? למה שנהיה שעננים ונדמיין דמיונות? אתם יודעים, בארצות הברית פיתחו איזו שיטה שהתחילו לעשות על זה מיליונים. כל דבר שתופס שם מיד גודל לממדים מפלצתיים. זה נקרא The Secret. שמעתם על זה? הסוד. מה זה הסוד הזה? איזה גוי אחד הגה שיטה. כל מה שתאמין שזה יהיה טוב, יהיה טוב. תאמין שיהיה טוב, תהיה טוב. מתחילים להביא כל מיני ליצנים, מראיינים אותם. חשבתי שאני ארוויח 100,000 דולר במפעל הפיס, כל השבוע הייתי בטוח שאני מרוויח, הגיע היום, זכיתי. מביאים, עושים תעמולה, שוטפים לאנשים את הראש, ואנשים אומרים, תראה, אני הייתי פועל פשוט, לא היה לי עבודות, סבלתי שנים, פתאום באתי לשיעורים, לסמינרים, לימדו אותי שחייבים לחשוב חיובי, לחשוב חיובי, לחשוב חיובי, ומאז השתנו לי החיים. על כל ה5-6 האלה יש 60,000 שלא רק שלא השתנו להם החיים, החיים נהיו יותר גרועים, זה לא מביאים לראיין אותם. זה כמו בימינו כל הבאבות, כל הרבנים המזויפים שיש בעולם, שהם מתגברים בקצב רצחני, וכולם רק נועדו כדי להערים על הציבור ולשדוד אותו, וכל אחד מהם יש לו עשרות אם לא מאות מיליוני שקלים בחשבון, ומסתובבים בתחפושות של בבות עם סקנים, אז הם מביאים איזה 2-3 ברכות שלהם שעבדו. לא מביאים 2,000 שלא קרה כלום. מביאים 3-4 פעמים שדרך העולם, הקדוש ברוך הוא גם מרחם על חלק מהאנשים. תופסים איזה 2-3 מקרים, ועושים על זה קריירה, ושודדים את כולם, וכל העם, והלכו אחרי ההבל ויאבלו. אז כדרך אגב, אם כבר הגענו לזה, תלמדו כלל. כלל ברזל למי שמבין קצת יהדות. כל אדם
לא משנה מי הוא, אפילו אם הוא מוכרז לגדול הדור, זה לא משנה מי הוא, בלי שמות, אנחנו לא נכנסים פה לפוליטיקות. כל אדם שמבקש עבור חסד איזושהי טובת ענה, כלומר אומר, אם תיתן לי כך וכך, נתפלל עליך. אם תיתן לי כך וכך, נעשה לך תיקון. אם תתרום לזה, נעשה לך ככה. אני אבוא לבית שלך, אני אעשה כאן, אני אחליף לך, נעשה תיקון, נעשה פדיון, נעשה כל מיני שיטות שהם פיתחו עם השנים. חייבים להתרחק ממנו, לא כמו מאש, כמו מפצצת אטום. זה אמר הרב הכי גדול שהיה בדור שלנו, הכי צדיק והמקובל הכי גדול בעולם, הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, ככה הוא אמר. כל מי שמבקש כסף הוא מעשית רחרה. חייבים לברוח ממנו. לכן, מי שבאמת רוצה ישועות, יש שיטה הרבה יותר טובה. לעמוד בחדר ולפקוט לקדוש ברוך הוא, ולצעוק אליו, זה הרבה יותר טוב מביקור אצל 70 אלף בבות. להפך, הרבה פעמים שאנחנו הולכים לבבות המזויפים, הקדוש ברוך הוא מחמיר את מצבנו. כי הקדוש ברוך הוא לא סובל עבודה זרה. גם כשעובדים את הצדיק, הקדוש ברוך הוא לא סובל את זה. לכן הוא לא גילה לנו איפה משה רבנו קבור. כי כל העולם היה עובד את משה רבנו. מי לא יעבוד את משה, האדם הכי גדול שהיה אי פעם? לכן התורה אומרת, לא ידע איש את מקום קבורתו, כדי שלא יעשו מהקבר שלו מקום של עבודה זרה, כמו שעושים בכל מיני מקומות היום בעולם. לכן צריכים להיזהר מאוד מהדברים האלה, ואסור להסתנבר מכל התעמולה הזאת של כל המאמינים למיניהם שמדברים בשבח אותו גיבור שלהם, כי זה הכל אחיזת עיניים, הכל שקר, ושום דבר זה לא על פי היהדות, זה לא דרך היהדות. דרך היהדות היא לצעוק לקדוש ברוך הוא. אפשר לקבל ברכה מרב צדיק, זה תמיד יכול לעזור, אבל להפוך את זה לעיקר היהדות, חס וחלילה, זה כבר גובר על גבול עבודה זרה. נחזור לעניין. אז עכשיו, אחרי כל התקופה הזאת, אנחנו רואים שלפני ביאת משיח, אנחנו נכנסים לתקופה קריטית. התקופה הזאת, הקדוש ברוך הוא מנקה את העולם מכל הרשעים. מה פירוש המילה רשע? מי יודע? מה פירוש המילה רשע על פי התורה? בלשון העברית המודרנית, שהיא מאוד מאוד לא מדויקת ביחס ללשון המקראית, מה הפירוש אינה מדויקת? קודם כל יש הרבה מילים מודרניות שלא היה בזמן התורה, אבל זה לא בעיה, זה מילים חדשות. אבל יש הרבה מילים בעברית שאנחנו מדברים שהם ההפך מהאמת של התורה. זאת אומרת, התורה התכוונה ימין, ובעברית המודרנית תרגמו את זה הפוך מהתורה. יש מאות של מילים כאלה שמשתמשים בהם, שזה הפוך מהאמת. לכן במציאות הזאת שלנו היום, שאנחנו מדברים בשפה הזאת, אז כל מה שקורה היום מבחינת ההכנה הזאת, שאנחנו מתקרבים לימים האלה של ביאת משיח, התורה אומרת דבר מאוד מאוד פשוט, אני צריך לנקות את העולם מכל הרשעים. מה זה רשע על פי התורה? ביהדות של היום, בעברית של היום, רשע הכוונה רע. איזה אדם רע? הרשע רע מפרשים אותו דבר. בתורה זה לא הכוונה בכלל רשע. רשע יכול להיות האדם הכי נחמד בארץ. שופט בבית משפט עליון, כולם מכבדים אותו, ענב, נחמד, מכבד כל אדם, מדבר בנימוס, תורם כסף לצהל. ממש אדם, איך אומרים? כולם אומרים, הלוואי שהיה לי בן כזה. זה על פי התורה רשע גמור. לעומת זאת, יכול להיות אדם שמטבעו הוא רע, מהיום שנולד יש לו מידות רעות, אבל הוא חי על פי הוראות היצרן. פירוש, הוא מאוד רוצה להזיק לאיזה אויב שלו, זה האמת שלו. יש אחד שהוא לא רוצה להזיק, מוותר ישר. יש לו לב רחמן, הוא לא מחפש להזיק. יש אחד שמאוד רוצה להזיק. למה הוא לא מזיק? כי ככה כתוב בתורה שאסור. אבל באמת המהות שלו היא רעה מאוד. כיוון שהוא מכניע את הרוע שבו, והולך על פי חוקי התורה, הוא נחשב צדיק. לעומתו, אדם שהוא מאוד מאוד נחמד, אבל חי נגד חוקי התורה. דהיינו, מעשן בשבת, מדבר בטלפון. אין לו שום כוונה רעה. הוא לא יודע להזיק לאף אחד. גם לקדוש ברוך הוא לא מתכוון להזיק. הוא יודע שיש קדוש ברוך הוא, רואה את העולם, רואה את הבריאה, רק הוא בתאוות שלו, לא אכפת לו. מה שיהיה יהיה, איך אומרים, נגיע לגשר נחצה אותו, זה מוגדר רשע. בלי קשר לרוע, לא לטעות. רע ורשע זה שני דברים שונים. אותו דבר צדיק. צדיק וטוב זה שני דברים שונים. יש אדם טוב לב, אבל הוא לא צדיק. מי שצדיק לא בהכרח טוב לב. יש צדיקים שהם אנשים מאוד קשוחים, רק מה, הם מכניעים את הרוע שבהם לחוקי התורה, זה כל ההגדרה הזאת. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני מנקה את העולם מכל הרשעים שיש, גויים ויהודים.
איפה זה כתוב? בואו אני אקרא לכם עכשיו כמה נבואות מאוד מפורסמות שיש בתנך, שרוב האנשים לא מודעים להם. אם היו מודעים להם, אולי היינו בדור הזה סוף סוף רואים התעוררות מהשעננות הזאת. קודם כל אנחנו רואים, לפני שאני קורא כמה נבואות, אנחנו רואים שהמצב מאוד מאוד החמיר בשלושים שנה האחרונות. מי שקצת רואה מה שקורה פה במזרח התיכון, המצב מאוד מאוד החמיר. לפני 30 שנה לא היה פלסטינאים בקרבנו. עד אותו הסכם שלום מדומה שהביאו את כל המחבלים מתוניס, יחסית מצבנו היה בסדר. היה פה ושם רציחות, פיגועים, אבל זה היה מזערי לעומת. לא היה לנו אויב שאוכל אותנו מבפנים, ערבי ארץ ישראל לא היה להם שום כוח, היו חלשים מאוד. ועד רבה, מדינת ישראל הלכה והתעצמה ויותר, והצבא, וגדלו כאן כמות האנשים, ובנו כבישים. הכל היה נראה כאידיליה, כגן עדן. פתאום חלה תפנית. הביאו 400 רבי מרצחים מתוניס שם, בערפת ביניהם, נתנו להם נשק, הכניסו אותם לתוך הארץ, הם התחילו לבנות פה תאי טרור, השתלטו לנו על חלק מהארץ, אחר כך בא הסכם שלום עם מצרים המדומה הזה, שנתנו להם שני שליש ממדינת ישראל בחינם ולא קיבלנו כלום בתמורתו. ומאז, בינתיים, כל ארצות ערב, עוברים שם כל מיני תזוזות, והשנאה אלינו הולכת וגדלה שם בקצב רצחני. יש שם פרופוגנדה, מי שקצת מבין מה הולך שם זה לא יאומן, מגיל גן כבר, שוטפים שם את הילדים בלי סוף, מהבוקר עד הלילה, יהוד, התבחל יהוד, זה לא מפסיק לרגע. עד היום במצרים, אין כמעט מצרי אחד שיכול להסתכל על יהודי. אתה רק אומר לו, אני ישראלי, או משהו כזה, מיד נכנסת לו שנאה אליך, הוא כל כך שטוף שנאה, שאני בכלל לא מבין איך יש כאן אנשים במדינה שיש להם בכלל אב האמין, הסברה שאפשר בכלל לעשות איתם שלום. הרי כל הדת שלהם קוראת להשמדת היהודי. להפך, מי שמכם יקרא, למשל, באמנת החמאס. איך מתחילה אמנת החמאס? היהודים בגדו בקדוש ברוך הוא. הם היו העם הנבחר, הם בגדו בקדוש ברוך הוא, ותפקידנו להעניש אותם. זה מה שאמר אחמד יאסין, המייסד שלהם. גם כל החיזבאללה וכל האחרים אומרים את זה יום יום. אנחנו חייבים להשמיד אותם בגלל שהם בגדו בקדוש ברוך הוא. וכל הדת שלהם, כל מה שהולך שם במסגדים, כל יום שישי, זה הכל רק נגדנו. מיליארד וחצי עומדים עלינו לחלותנו. כל העולם שונא אותנו. כולם, כמעט בכל מקום. כמובן שיש גויים שאוהבים יהודים, אני לא אומר שלא, אבל הם המיעוט. בכל מקום שאתה הולך, אני נוסע לאירופה, לכל מיני מקומות, אתה ישר רואה את השנאה. איך שרואים אותך עם הכיפה, יודעים שאתה יהודי, אתה, אי אפשר להסתיר את זה. אתה רואה את השנאה שלהם. נכון שיש ביניהם נחמדים, אבל אתה מרגיש את השנאה. אתה רק שואל איזה משהו ישר, אתה רואה, מסתכלים עליך בצורה נוראית. זה, כל זה עומד נגדנו. יש מנהרות מתחת למדינה פה, לא יודע, מאות או אלפים של מנהרות, אנחנו לא יודעים איפה זה מגיע. זה יכול להיות 40-50 מטר מתחת לאדמה, יכול להיות שהם כבר חופרים מדינה מתחתנו. הרי איך הם כל הזמן מבריחים דברים, איך הם נכנסים לעבודה, הם חופרים, הם אלופים בבנייה, הם כל הזמן חופרים וחופרים וחופרים. ולא רק זה, יש להם כסף בלי סוף. תראו מה קורה באיראן, מענישים אותם, סגרו להם לחם, תרופות, העם מרונה, הם לא מבטרים. הם הולכים עד מוות, מבחינתם שימותו 20 מיליון איראנים, אין להם שום בעיה למשטר. הם מענים את העם שלהם בלי סוף, יראו לי תמונות מה הם עושים לפרסים של עצמם, זה לא יאומן. אני מקבל אימיילים ממוסלמים מאיראן, דרך האינטרנט, ההרצאות שלי באנגלית מגיעות לכל העולם, שולחים לי על המשטר, מה, איך מענים שם אנשים. בכל ארצות ערב, מענים את האנשים שלהם, חס וחלילה אם ניפול בידיים שלהם מה יהיה. אם לבני דודים שלהם הם עושים את זה, לאנשים שגרים אצלם בשכונה, מענים אותם עינויי מוות, קושרים להם איברים בגוף, אדם לא זורם, עד שהאיבר הזה נהיה כחול והבן אדם צורח מכאבים, קושרים אותו שלושה ימים הפוך, כל אדם יורד לו לראש, מתפוצץ לו המוח. הם עושים דברים נוראים. ואלה, זה מה שהתורה אומרת, ישמעאל פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, חס וחלילה אנחנו עומדים לא עלינו ליפול בידיהם, לפי הנבואות. עתידים ישמעאל לשלוט בארץ 9 חודשים. וחס וחלילה, מה הכוונה לשלוט? לאו דווקא שהם ישתלטו על כל בסיסי הצבא והם עכשיו יהפכו למשטרה פה. מספיק שהם יטילו עלינו כזו אימה, שאנחנו לא נוכל אפילו ללכת לעבודה, לא נוכל לעלות לאוטובוס, לא נוכל לצאת, כולם יחיו בפחד. כמו שכבר קרה בהיסטוריה לצערנו. לכן, אנחנו ניצבים בתקופה מאוד קריטית.
היום כולם דנים בסוגיה אם יתקיפו את איראן או לא יתקיפו את איראן. קודם כל, שאלה ראשונה, אם בכלל יש לנו את הכוח להתקיף את איראן. האיראנים הם לא ערבים, צריכים לזכור את זה. יש להם הרבה יותר תחכום, הם עם הרבה יותר חכם מהערבים. יש להם טכנולוגיה משל עצמם. יש להם הרבה אומנות ופילוסופיה. הם לא אנשים טיפשים הפרסים. הערבים לעומתם, מלבד מוזיקה, לא תרמו לעולם כלום. אין אף המצאה של אף אדם ערבי בהיסטוריה. אבל הפרסים לא ככה. הם מפתחים את המחשבים של עצמם, את הטילים של עצמם. הערבים לא תרמו כלום. הפרסים תרמו הרבה לעולם מבחינת השכלה וידע. עכשיו, הם עם מאוד מסוכן. הם כבר קרובים לפצצות אטום. יכול להיות שכבר יש להם. יכול להיות שכל המשחק הזה כבר יש להם יכול להיות כמה פצצות. אף אחד לא יודע באמת. נאמר שאנחנו יכולים להשמיד להם את זה, נאמר. מה אתם חושבים, שזה ייגמר בזה שאנחנו נשמיד להם את זה 3-4 שעות וכולם ימחאו כפיים וייצאו פה לרחובות ויחלקו סוכריות? מה אתם חושבים יקרה ביום שזה יקרה? קודם כל, יש לך עשרות אלפי טילים מקוונים לכל פינה בישראל של החיזבאללה. יש לך כאן את החמאס שהם לא מפחדים הרי למות, מבחינתם זה כבוד למות. הם כבר בהסכם יחד איתם, יש לך כבר את סוריה המשוגעים, ירדן עומד בפני מהפך, גם האחים המוסלמים עומדים לכבוש את ירדן, כבר חוסיין נכנע להם בהרבה דברים, הם כבר משתלטים עכשיו על ירדן וכולם שם פלסטינאים. יש לך את עזה, יש לך עכשיו את מצרים שזה צבא ענק וכולם שונאי ישראל שם וכבר מצהירים לך שיהיה הסכם שלום, לא, ברגע שתתחיל מלחמה הם יהיו הראשונים נגדנו, זאת אומרת עומדים עלינו כולנו לחלותנו. מה אומר היהודי הדתי הממוצע? החילוני תולה את תקוותו בצהל. צהל מתוחכם, צהל, טייסים הכי טובים, יש לנו ציוד, יש לנו מודיעין, יש לנו מרגלים, יש לנו מחשבים, וירוסים. זה דרכם של החילונים. החרדים תולים את תקוותם גם בצהל, אבל יותר בקדוש ברוך הוא. אבל מה הם אומרים? תאמין שיהיה טוב, הקדוש ברוך הוא הציל אותנו עד היום, ימשיך להציל אותנו. א', זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא הנחית עלינו במהלך ההיסטוריה מכות קשות וכואבות. חלק מהם עד היום לא התאוששנו מהם. אתם יודעים מה בחורבן בית שני? קראתם קצת מה הלך בתקופת חורבן בית שני? נהרות של דם היו ברחובות. נהרות. תחשוב, באמריקה יורד לפעמים גשם 3 ימים רצוף. מבול, מבול, 3 ימים, לא מפסיק לרגע. זה מגיע למצב שהרחובות, המים זורמים כמו ממש נהר, כמו המפלי הניאגרה ברחובות, זה סוחף איתו פחים, דברים. תחשוב שככה מתואר בחז"ל, היה כמויות של דם כאלה, הרומאים שחטו אנשים בלי הפסקה. כל הארץ שחטו, בעיר ביתר, בירושלים, בכל הארץ, השתלטו על כל מקום, שרפו את התורה, גמרו את הדת, עשו, זה מה שהיה בחורבן בית שני. חורבן בית ראשון עוד יותר גרוע. שואה לא מזמן, פוגרומים, מי שיקרא את הרשימה של הפוגרומים, 100,000, 20,000, 5,000, לא 1-2 פיגוע של 10 אנשים כל הארץ יושבים ובוכים. מדובר בכמויות אדירות. אז מאיפה לנו השעננות שהכל יהיה בסדר וננצל? מאיפה לנו? אין לנו שום סיבה להיות בשעננות. אם היה 80% מעם ישראל כבר שומרים שבת, לומדים תורה, חזרו בתשובה, נו, אז היה אולי צעד מאיפה באה השעננות. אבל על מה? מאיפה באה השעננות? זה אני אף פעם לא הבנתי. סתם לחיות בבלוף? אז אלה שהמציאו את השיטה הזאת שנקרא The Secret, הסוד, זה סתם בלוף הכל. אם אדם עכשיו רוצח כל יום, ואומרים לו, אתה לא פוחד שיתפסו אותך ויתלו אותך, יעלו אותך לגרדום? לא, לא, אני מאמין שיהיה טוב. מה זה יעזור? אתה מאמין שיהיה טוב. סופו של דבר, אתה תשלם את המחיר. מה זאת אומרת מאמין שיהיה טוב? כל אדם מאמין באיזושהי צרה שיהיה טוב, והרבה משקיעים ומפסידים את הכסף. גם צדיקים מפסידים כספים בהשקעות, לא רק אנשים שמגיע להם, כן? לכן האמונה הכוזבת הזאת שיהיה טוב זה סתם שטות. כדי שיהיה טוב, הקדוש ברוך הוא אמר מה צריכים לעשות שיהיה טוב. בואו נקרא כמה מהדברים שהשם אמר. קודם כל כתוב בספר נחום פרק א', אל קנו ונוקם השם. מה הם המידות של הקדוש ברוך הוא? נכון שהוא רחמן, נכון שהוא בעל חסד, נכון שהוא זן ופרנס לכל. הרבה דברים אנחנו יודעים עליו, אבל את הצד הזה לא כולם יודעים. צריכים לקרוא את זה, אני לא ממציא את זה מעצמי, אני קורא לכם את דברי הנביא. אל קנו, מלשון קנאי, על המילה שלו, ונוקם השם. נוקם השם ובעל חמה. החמה שלו זה לא חמה של אדם פשוט ששונא אותך, רוצה לגנוב לך $1,000. כשהקדוש ברוך הוא כועס, ראיתם מה קרה בתאילנד, איזה צונמי, כמה אנשים, כמה מאות אלפים ברגע הולכים לאיבדון? זה דברים מסיביים.
נוקם השם לצריו, מה זה צר? אויב. ונותר הוא לאויביו. זאת אומרת, יש מציאות שהקדוש ברוך הוא מכה, ומכה חזק. מצד שני, יש גם השם ערך אפיים, הוא גדול כוח, ונקה לא ינקה. מה זה נקה לא ינקה? מי שחושב שרק בגלל שהוא מסתובב עם כיפה, אז הקדוש ברוך הוא ינקה לו את שאר העבירות, בגלל שהוא גם עושה טוב, טעות. כל האומר, הקדוש ברוך הוא ותרן, כתוב בגמרא, יוותרו מאב. אין שום רשות להגיד שהקדוש ברוך הוא יוותר לנו. אין כזה דבר. אם הקדוש ברוך הוא יוותר לאלה שחוטאים, אלה שהתאמצו לא לחטוא, יצאו מופסדים. מה הם יגידו לקדוש ברוך הוא ביום הדין? רימית אותנו. השם יגיד, למה רימיתי אתכם? יגידו, תראה, אני כל החיים שלי הלכתי בצניעות בחום של ישראל, 40 מעלות, לחות, שמתי על הראש כיסוי ראש, לבשתי ג'קט, לבשתי שמלות, חברה שלי הלכה כל הזמן קצר, חשוף, כל הזמן. אני, ויש לנו את אותו סוף, אני 40 שנה הקרבתי מהרצונות שלי למענך, למען האמת. היא עשתה מה שבא לה, שנינו יש לנו את אותו סוף, אז איפה האמת של התורה? אדם שמר שבת, סגר את החנות, חבר שלו פותח בשבת, כל שבת עושה אלפי דולרים, והוא כביכול מפסיד. אף אחד לא מפסיד מלשמוע בהשם, זה ברור. אבל כביכול, ככה זה נראה, היצר הרע מצייר שאתה מפסיד. אני צריך ללכת ברגל, עד הבית הכנסת, חם, קר, גשם, כל ההקרבה הזאת למה? אם הוא ואני יש לנו את אותו סוף, אז בשביל מה כל התורה הזאת? הכל שקר חס ושלום. לכן אין, אפילו אם הקדוש ברוך הוא רוצה למחול, לא יכול. לא יכול, יש בית דין של מעלה. בית דין זה לא רק אדם אחד. יש סנגור, קטגור, יש אנשים, יש עיתונאים. כל העולם רואה מה הולך בבית משפט. השופט לא יכול לעשות מה שרוצה, הוא מוגבל. לכן, בית דין של מעלה יש את השטן. בא איזה אחד שמגיע לעונש, השטן מקטרק. אומר כך וכך. מה השם יגיד? לא, לא, תראה, אבא שלו היה רב, סבא שלו היה מורי בתימן. עזוב אותו. זה לא עובד ככה. זה מה שהיום אנשים חושבים. סבא שלי הרב, הכל יהיה בסדר. אני מסורתי, אני מנשק מזוזה, אני תורם קצת כסף מדי פעם לבית הכנסת. בסדר, זה דברים נחמדים. אבל מה שאר מצבך? צריכים להתעורר. אז בואו נראה מה כתוב. כי עוד חזון למועד, חזון זה דבר עתידי, שכמו שחוזה, אדם חוזה את העתיד, כן? עוד חזון, עוד יגיע היום בעתיד, ויפח לקץ, הסוף יתקרב, יבוא, ולא יחזב. אל תדאג. מה שמחכים למשיח, לא לדאוג. הוא לא יאכזב אותנו בסוף. אם יתמאמה, חכה לו. כי בו יבוא, לא יאחר. אל תדאג. כשהוא יגיע, תדע שזה בדיוק היה הזמן. גם שזה מתארך, והגלות כבר 2000 שנה, וכולם כבר מחכים, וכולם כבר עייפים, ויש אנשים אומרים, פירה, כבר 2000 שנה מתפללים למשיח. נו, כבר נמאס, איפה? כבר לא יבוא. מה אומר לך הנביא חבקוק, פרק ב', כי עוד חזון למועד, ויפח לקץ ולא יחזב, אם יתמאמה, חכה לו, כי בו יבוא, לא יאחר. אומר חבקוק, בפסוק ד' פה בפרק ב', משפט שהחילונים בתחכום רב שינו אותו. מה הפירוש? היום שאתה מדבר עם חילוני, אומר לו, בוא תתקרב, שמור שבת, תניח תפילין, תעשה משהו, תתעורר. מה הוא עונה לך? חיה ותן לחיות, עזוב אותי, אתה תהיה דתי, תן לי לעשות, אני לא מפריע לך, אל תפריע לי. כפייה דתית. ואז הם תמיד אומרים את המשפט המעצבן, מה הוא? איש באמונתו יחיה. איש באמונתו יחיה. מה כתוב בנביא? וצדיק באמונתו יחיה, לא איש. מה איש? איש, איש? איש מאמין בכדורגל, בזכות זה הוא יחיה? איש מאמין בבגידות, בזכות זה הוא יחיה? איש מאמין בלגנוב אנשים, להיות מפיונר, בגלל זה הוא יחיה? מה זאת אומרת איש באמונתו יחיה? היטלר גם הייתה לו אמונה, אז מה, בשביל זה יחיה הכוונה לחיי הנצח. כל מקום בתנך שכתוב חיים, הכוונה חיי נצח, לא לטעות. כל מקום, יש לי הרצאה שלמה, הבאתי לכם כאן דיסקים, זה נקרא הכנה לחיי הנצח. שם אני מוכיח מעשרות מקומות שכל פעם שמדובר על חיים ומוות, הכוונה חיי נצח. כל פעם כתוב חיו יחיה. חיים בעולם הזה יחיה לחיי הנצח. מות יומת. מות בעולם הזה יומת לחיי הנצח. או כתוב בנביא יחזקאל, ככה כתוב. כתוב חי השם, השם נשבע בשמו, כי לא אחפוץ במות המת. מה זה לא אחפוץ? אני לא מעוניין להמית את המת. כי אם בשובו מדרכו הרעב החי,
אני באמת רוצה שהוא ישוב מדרכיו הרעות כדי שיוכל לחיות. מה זאת אומרת? ומה עכשיו הוא? עכשיו שהוא בדרכים רעות, הוא לא חי, הוא לא מעשן, לא שותה וויסקי, לא נוסע לכדורגל בשבת, אז הוא חי, מה אתה רוצה ממנו? אבל לפי הפסוק, מה כתוב? אני מעוניין שישוב מדרכו הרעה כדי שיחיה. אבל הוא כבר חי, גם הכלב חי. גם ערפאת היה חי עד לא מזמן, למרות שרצח כל יום יהודים. אז מה זאת אומרת, למען נחיה? אלא מה רואים מכאן? שבעיני השם, מי שמנותק ממנו, הוא נחשב מת. מבחינה רוחנית, זה שהוא הולך ואוכל וצוחק ומשחק קלפים, זה שטויות, זה גם כל גוי יש לו. זה גם בעלי חיים נהנים, שחקים עם כדור בספארי, אז מה? מה זה אומר? אלא בתורה כתוב מפורש, אם תלכו בחוקותיי ושמרתם וכו', למען תחיו אתם וזרעכם עד עולם. מה הקדוש ברוך הוא אומר לנו? אם תשמעו בקולי, לא רק אתם תחיו, אתם והבנים שלכם, הצאצאים שלכם, שילכו בעקבותיכם, יחיו לעולם. הרבה אנשים שואלים, איפה כתוב בתורה שיש חיי נצח? איפה? זה רק הכל מאמרי חז"ל, זה הרבנים המציאו. תראה לי בתורה איפה כתוב עולם הבא. הנה פסוק. למען תחיה, אתה וזרעך עד עולם. מה זה עד עולם? נצח נצחים, לעולם. אף פעם זה לא יפסיק. איפה עוד כתוב? להטיב לך באחריתך. ביום שתמות, אני אתחיל להטיב לך. כולם דואגים מן המוות. מה אומר שלמה המלך? טוב יום המוות מיום היוולדו. אם אתה צדיק, מה אתה דואג מהמוות? אין דבר יותר טוב מזה. שולחים אותך לעולם של כיף לא נורמלי, אתה דואג? למה אנחנו כל כך בוכים על הנפטרים? כי אנחנו כואב לנו על עצמנו, לא עליהם. כי אנחנו נתגעגע אליהם. ילד, ילדה, אבא, אמא, כולם בוכים, מתגעגעו אליהם. כן? למה מתגעגע? אנחנו מתגעגעים אליהם, אז אנחנו חושבים על הסבל שאנחנו עכשיו הולכים לעבור, אז אנחנו בוכים. אבל אם בן אדם יודע שהבן שלו הלך למקום הכי טוב עלי אדמות, לקחו אותו, אני יודע מה גדול הדור אימץ אותו, והוא מלמד אותו תורה ודואג לו, והוא משגיח עליו, אין יותר טוב מזה. הוא עדיין מתגעגע אליו, עדיין צר לו שהוא בנו רחוק, אבל הוא יודע שמצבו טוב, אז הוא נרגע מזה. כמה שאדם יותר בא לאמונה, הוא פחות בוכה. כן? בואו נתקדם הלאה. ממשיך הנביא ואומר, קודם כל, יש עוד דבר שאנשים מערערים עליו, בגלל שהם לא כל כך בקיאים בתנך. מה הם אומרים? אתה באמת מאמין שיקומו אנשים מהקברים אחרי 500, 700 שנה שהם מתים? בקושי נשאר עצמות שם בקבר. איך הם יקומו? מה אנחנו דוקטורים באוניברסיטה, פילוסופים, מדענים, איך נאמין בכאלה שטויות? אז השאלה הזאת היא לא מתעוררת מהיום. פילוסוף רומאי שאל את השאלה הזו את רבי עקיבא. הוא היה גוי חכם מאוד, ורבי עקיבא היה היהודי הכי גדול בכל ההיסטוריה. אז זה שיח ענקים, כן? להבדיל מיליון אלפי הבדלות, כן? אבל הוא שואל את רבי עקיבא, תגיד, יכול להיות שיהיה כזה דבר שיקומו המתים? אז רבי עקיבא נתן לו דוגמה. משיבולים, ששמים זרע ברצפה, בקרקע, קודם כל הוא רקוב, מרכב, לא נשאר ממנו כלום, ואז צומח מזה כזה דבר יפה, עם נרתיק וזה. אומר לו, במה זה שונה מזה? ויש עוד דוגמה. אם הקדוש ברוך הוא מקים אדם מטיפת נוזל, טיפה אחת של נוזל, נקודה מיקרוסקופית של זרע, נכנס בתוך ביצית מיקרוסקופית, יוצא מזה גדול הדור. אדם הולך, בריא, שלם, גידים, עיניים, מוח, 10 טריליון חיבורים. ממה זה יצא? מטיפה, תאר לך עכשיו אתה לוקח טיפת מים, שם, זורק את זה על איזה, אני יודע מה, טיפת משהו אחר, שני הטיפות נוגעות זו בזו, פתאום אחרי כמה זמן אתה בא, רואה אדם, הולך, מדבר, נשמה, רגשות, שכל. מה זה, איך זה יכול להיות כזה דבר? רק זה התרגלו! התרגלו דרך העולם. הנה, מטיפת זרע, פתאום נהיה בן אדם. איך נהיה בן אדם? זה רצון השם. אז מה, אם מטיפה נהיה אדם מכלום, אז מעצמות לא יכול להיות בן אדם? משלד? זה כבר 50% מוכן. זה פשוט, זה עוד יותר קל. אבל זה לא ההוכחה. מה ההוכחה? ההוכחה שזה כבר קרה פעם בהיסטוריה. זה קרה כבר. מתי? לפני בערך 2600 שנה, בתקופת הנביא יחזקאל. תשמעו איך זה קרה. הייתה עליי יד השם, ויוציאני ברוח השם, ויניחני בתוך הבקעה, והיא מלאה עצמות. מי אלה היו? שבט אפרים.
שבט אפרים, בערך 700 שנה לפני, הם יצאו ממצרים, כמה חודשים לפני בני ישראל. למה? איך הם הצליחו לצאת? הרי הייתה עבדות. אז אפרים ומנשה, לא הייתה להם עבדות רגילה. הם היו בנים של יוסף. אבא שלהם היה מלך מצרים. היה להם הטבות. לכן הם לא עבדו כמו שער העם. היה להם כל מיני פריבילגיות. הם ניצלו את הפריבילגיה שהיה להם, וברחו ממצרים בטרם עת. לא רצו לחכות למשה. יצאו, כוחי ועוצם ידי. מה, הגויים תפסו אותם במדבר, שחטו את כולם. 700 שנה עברו. לא יום יומיים, 700 שנה עצמות שלהם זרוקות במדבר. הקדוש ברוך הוא לקח לשם את הנביא יחזקאל, מראה לו עשרות אם לא מאות אלפי העצמות שם. אומר לו, תגיד, תשמעו טוב, והנה יבשות מאוד, העצמות יבשות מאוד. ויאמר אליי, בן אדם, את תחיינה העצמות האלה? אתה חושב שהן יכולות לחיות? ואומר, אדוני אלוקים, אתה ידעת. מה אתה שואל אותי? אתה יודע. מה הוא עונה להם? אני לא מבין. מה הוא עונה להשם? הוא היה צריך להגיד לו, בטח, איזה שאלה. נכון, אם השם היה בא אליי, שואל אותי, תגיד, העצמות האלה יכולות לקום לחיים? הייתי אומר לו, איזה שאלה, ריבונו של עולם. כל מה שאתה רוצה, כל מה שאתה רוצה יכול להיות, אבל זה נביא ענק, אחד מבחירי הנביאים. מה הוא אומר לו? אתה ידעת. מה הפירוש? אני לא יודע מי צדיק מי רשע פה, מי יכול לקום בתחיית המתים. מה כתוב בתחיית המתים? בנבואה של תחיית המתים כתוב, ורבים מישני עפר יקיצו. לא כולם, רבים. אבל גם רבים לא. רבים, כן, אבל לא כולם. לא כתוב כל ישני עפר יקיצו. זה תנך, זה לשון דקדוקית, זה לשון אלוקית. רק רבים. ויש הרבה שלא קמים בתחיית המתים. למשל, מלווה בריבית. המלווה מעוטף בריבית. אינו קם בתחיית המתים, ויש עוד כמה עבירות שמאבדים את זה, לקום בתחיית המתים, כן? אז אומר לו, אומר הקדוש ברוך הוא, ויאמר אליי, ינבא על העצמות האלה, ואמרת עליהם העצמות היבשות, שימעו דבר השם. הנביא מתחיל לדבר לעצמות. איך אומרים בימינו? דבר אל הקיר. הוא מדבר לעצמות. כה אמר השם אלוקים לעצמות האלה, הנה אני מביא בכם רוח וחייתם. אני מכניס בכם חזרת הנשמה, ותקומו לחיים. ונתתי עליכם גידים, ועליתי עליכם בשר, וקרמתי עליכם אור, ונתתי בכם רוח, וחייתם. וראיתי, והנה עליהם גידים ובשר, עליו ויקרם עליהם אור, מלמעלה. ורוח אין בהם, בינתיים אין עוד נשמה. הם עדיין שוכבים מתים, אבל לאט לאט גידים, בשר, אור, כל הגוף מתמלא, כל העצמות. ויאמר אליי, ינבא אל הרוח, עוד נבואה תגיד, תקרא לנשמות, ינבא בן אדם. ואמרת אל הרוח, כה אמר השם אלוקים, מארבע רוחות באי הרוח, ופחי בהרוגים האלה ויחיו. וינבאתי כאשר ציווני, ותבוא בהם הרוח ויחיו, ויעמדו על רגליהם חיל גדול מאוד מאוד. ויאמר אליי, בן אדם, העצמות האלה, כל בית ישראל המה, כל אלה יהודים. הנה אומרים, יבשו עצמותינו ועבדה תקוותינו. מה אומרים אנשים? כבר הלך עלינו, עבודים אנחנו, מקרה עבוד. לכן ינבא ואמרת עליהם, כה אמר השם אלוקים, הנה אני פותח את קברותיכם, והעליתי אתכם מקברותיכם, עמי, והבאתי אתכם אל אדמת ישראל. וידעתם כי אני השם, אז כולם ידעו מי זה הקדוש ברוך הוא. בפתחי את קברותיכם ובעלותי אתכם מקברותיכם עמי, ונתתי רוחי בכם וחייתם, והנחתי אתכם על אדמתכם, וידעתם כי אני השם דיברתי ועשיתי נאום השם. זה עומד לקרות עוד מעט. עוד מעט, עוד שנה, עוד 10, עוד 30, זה עומד לקרות אוטוטו. אוטוטו פתאום תשמע את השופר של אליהו הנביא, כל התחנות טלוויזיה, משהו קורה בהר הזיתים, נעבור בשידור ישיר, ההר יתבקע, רעידת אדמה, כל שופר, סירנה, אנשים יהיו עמומים, אחד יהיה ישן, אחד בשירותים, אחד אוכל, אחד עומד בתור, אחד באוטובוס, כל אחד איפה שיהיה, יתפוס אותו. הגמרא אומרת, שלושה דברים באים לאדם בהיסח הדעת. האדם לא ציפה להם. מה הם? הקרב, מציאה ומשיח. נגיד, אדם הולך ברחוב, רואה 100 דולר. הוא לא ציפה, איזה הפתעה נעימה.
או עכשיו הוא שוכב באיזה שק שינה בשדה, בא לו איזה הקרב שחור, גמר עליו. או פתאום הוא שומע את השופר של אליהו הנביא. היום ההוא יתקע בשופר גדול וכו', כן? למה הגמרא הביאה את השלוש דוגמאות האלה? הרי יש מיליון דברים שבאים לאדם בהסך הדעת. האדם מצא את השידוך שלו, הוא ציפה, עכשיו הלך לחתונה, שיתחו לו איזה מרים אחת, הוא לא ציפה, גם זה בא בהסך הדעת. האדם חס ושלום קיבל מחלה, הוא ציפה, פתאום הודיע לו הרופא, תשמע, לא עלינו, תבוא מהר לבדיקות. זה גם כן בא בהסך הדעת. למה הגמרא נתנה שלוש דוגמאות? הגמרא רצתה לומר, תשמעו טוב. זה אני חושב. הגמרא אומרת, שלושה דברים, מה הם? יש אנשים שהמשיח יהיה להם מציאה. איך אומרים? כמוצא שלל רב. ויש אנשים יהיה להם כאקרב. למה? שנייה אחרי שזה בא, בא האקרב ולוקח אותם מפה. לכן הגמרא נתנה שלוש דוגמאות. נתקדם הלאה, אז הגמרא ממשיכה ואומרת ככה. כה אמר השם, ראה אחת, הנה באה. קץ בה, בא הקץ הקיץ אליך, באה הצפירה אליך, פתאום זה יקרה, ששומע צפירה, יושב הארץ, באה העת קרוב היום מאומה, מאומה, מתחילה מאומה בעולם מאותו רגע, אתה מקרוב אשפוך חמתי עלייך, וחיליתי אפי בך ושפטתיך כדרכייך, ונתתי עלייך את כל תועבותייך, במילים אחרות הגיע הזמן לשלם, כל הפיקניק נגמר, כל השחיתות והחגיגה נגמרה, החשבון הגיע. מכירים אדם עכשיו הולך ברחוב, בא החבר שלו פתח מסעדה, רואה את משה ואשתו והילדים הולכים ברחוב, הוא אין לו ביזנס, אומר לו, משה, בוא, תראה, פתחתי מסעדה, בוא, כנס, תראה, בוא, אני מזמין אתכם לאכול. הוא משה שמע, מסעדה בחינם, מיד נהיה רעב, נכנס פנימה, תאכלו, תזמין, תזמין, אומר לה, אבא, אני לא רעב, תאכל, אל תפחד, תאכל. ככה מילו, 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 נהיה כבר 1,000 שקל חשבון. בסוף שנגמר, מביאים להם תאוגות והכל, דחפו להם כל מיני דברים, פתאום מגישים להם חשבון 1,000 שקלים. למעשה שהיה דרך אגב. יש שאלה בהלכה, שאלו את הרב אלישיב, עליו השלום, מה לעשות במקרה כזה? פתאום בא למסעדה, מגיש לו חשבון. אומר לו, מה זה חשבון? אמרת, אני מזמין אתכם לאכול. הוא אמר, מזמין, כן, אבל לא אמרתי בחינם. הגיעו לבית דין. מה הדין? מה אתם אומרים? צריך לשלם או לא? היה חייב לשלם. חייבים לשמוע מה הבן אדם אמר, מה אתה מסיק מסקנות. חייב לשלם, אין לו ברירה. טוב, נתקדם הלאה. אומר, ולא תחוס עיני ולא אחמול כדרכייך עלייך. שלא תסמוך על הרחמים שלי. ותועבותייך בתוכך תהיינה. וידעתם כי אני השם מכה, כולם יבינו שהמכה באה ממני, לא מאיראן, לא מהחמאס, אלא רק ממני. ומה הפסוק הבא? שימו לב, החמאס קם למטה רשע. זה היה פסוק, ספר יחזקאל פרק ז', כל מה שקראתי לכם זה היה פסוק ה' ט', מיד אחרי זה, הפסוק הבא, החמאס קם למטה רשע, כבר רומז לנו, אף על פי שחמאס, כוונה גזל. למה הם קראו לעצמם החמאס? הם אפילו לא ידעו. גזלנים, זה הכוונה חמאס. באים לגנוב לנו את הארץ ואומרים שאנחנו גנבנו להם. הבנתם מה זה חמאס? אבל מה לארץ חמאס? זה הפרשה של שלשום. והנה הנביא מתאר מה הולך להיות. והיה ביום ההוא ביום בו גוג, מלחמת גוג ומגוג, על אדמת ישראל נאום השם אלוקים, תעלה חמתי באפי. בקינתי באש עברתי, דיברתי, אם לא ביום ההוא יהיה רעש גדול על אדמת ישראל. מה מדברים בימים האחרונים? כנראה שהם יודעים משהו. רעידת אדמה, רעידת, כל המומחים פתאום החליטו שעומדת להיות חס ושלום רעידת אדמה 7.משהו. לא עלינו. ושימו לב איזה סוג של רעידת אדמה. שימו לב איזה סוג. ורעשו מפני דגי הים. צונמי, לא סתם. אפילו הדגים כבר יירשו, פתאום יהיה ככה מערבולות כל הים הזה, כן? ועוף השמיים, אפילו הציפורים, ציפורי באוויר, היא לא מרגישה רעידת אדמה. אלא אפילו על הציפורים זה ישפיע. וחיית השדה, וכל הרמס הרומס על האדמה, נחשים, תולעים וכו'. וכל האדם אשר על פני האדמה, ונהרסו הערים, ערים שלמים מתמוטטים.
ומדרגות, וכל חומה לארץ טיפול. כל חומה לארץ טיפול, חס ושלום. פעם הייתה רעידת אדמה בצפת, מחקה את כל העיר. פעם הייתה רעידת אדמה בירושלים, מחקה את כל העיר חוץ מהכותל. למה הכותל לא נפל? כי כתוב בתורה, הנה זה עומד, כותלנו, אי אפשר שיפול. הבטחה, נשבע לו הקדוש ברוך הוא שאינו חרב לעולם. אז על הכותל יש תעודת ביטוח, שהקדוש ברוך הוא נשבע. בוא נגיד שאם תהיה רעידת אדמה, מי שרוצה להינצל, שילך ידבק לכותל. זה הקיר היחיד שלא ייפול. אם יבוא מלמעלה, הוא לפחות מוגן. אבל זה מה שיהיה. ומה הממשיך? וקראתי עליו לכל הרי חרב נאום השם אלוקים. חרב איש באחיו תהיה. מה קורה שיש אנדרלמוסיה? שהכל מתמוטט? מה קורה? נראה מי יודע. מההיסטוריה. מה ההיסטוריה מלמדת? מתחילים לשדוד חנויות, סופרמרקט, אין אוכל, אין כלום, הכל נהרס, ביזה, נכנסים לבתים, גונבים כל מה שרק, הורגים אחד את השני, אחד שחצי גוסס, דורכים לו על הראש, הורגים אותו כדי לגנוב לו את היעלומים, כי לא יודעים עכשיו מה יהיה, זה מה שיהיה, שימו לב מה כתוב, זה לא עכשיו חס וחלילה איזה סתם מישהו שחלם חלום, אנחנו מדברים על נביאי ישראל פה, כן? שימו לב. ונתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן. השמש יהפך לחושך, אין שמש, חושך, כן? והירח לדם, ירח יהיה אדום במקום לבן. לפני בו יום השם הגדול והנורא, לפני היום הזה, היום הסופי, שכולם כבר יודעים שיגיע היום הזה, אפילו הגויים, אני מסתובב באמריקה, אין גוי כמעט שלא יודע שזה ככה יהיה, הגויים אומרים, we feel the end. Something is about to happen. משהו עומד לקרוא, מרגישים משהו עומד לקרוא. כולם מרגישים את זה. ומה? והיה כל אשר יקרא בשם השם, אלה שיהיה להם קרבה לקדוש ברוך הוא, ימלט. כי בהר ציון ובירושלים תהיה פלטה כאשר אמר ובשרידים אשר השם קורא. בואו רגע נבהיר עברה. יש הרבה נבואות. יש בזוהר, יש בנביאים. כל הנבואות הן דומות, אבל הן גם שונות. יש ביניהן שינויים. למה יש כל כך הרבה נבואות? למה אין נבואה אחת שמתארת את הסוף ונגמר? כי הקדוש ברוך הוא נתן הרבה אפשרויות. אפשרות אחת, כמו בנביא זכריה, תכף נקרא. אפשרות אחת, כמו פה, בספר יואל, שאלה של ירושלים ינצלו. אפשרות אחרת, שיהיה גוג ומגוג. אפשרות אחת שלא יהיה כלום. אם יחזרו כולם בתשובה, כל הנבואות הרעות לא חייבות להתקיים. הם כולם בתנאי. אבל אם חוזרים בתשובה, הכל יתבטל. לכן, הקדוש ברוך הוא, למשל, הזוהר אומר, 15 ימי חושך. ובאותם ימי חושך, הקדוש ברוך הוא מנקה את העולם מכל הרשעים של הגויים, וכל הרשעים של עם ישראל. בדיוק כמו ביציאת מצרים. אבל זה לא חייב להיות ככה. אם זה יהיה לפי הנביא יואל, אלה שיקראו בשם השם, שיחזרו בתשובה בירושלים, בירושלים תהיה פלטה. כאשר אמר השם. זאת אומרת, יש גם אפשרות כזאת. לא חייב שיהיה חס וחלילה כמו בנביא זכריה, תכף נקרא. ואז ממשיך הנביא, יעלו הגויים אל עמק יהושפט, כי שם אשב לשפוט את כל הגויים מסביב. יהיה משפט לגויים. המונים המונים בעמק החרוץ. אנחנו לא יודעים את המקומות האלה, איפה הם היום. זה השמות המקוריים של המקומות פה בארץ, שבינתיים עם השנים כבר כל אחד המציאו לו שם אחר, אבל זה הולך להיות פה באיזשהו מקום בארץ. כי קרוב יום השם בעמק החרוץ, שמש וירח קדרו, זה הנביא יואל, וכוכבים אספו נוגעם, הכל יהיה חושך בשמיים, והשם מציון ישאג, ומירושלים ייתן קולו, ורעשו שמיים וארץ, והשם מחסה לעמו ומעוז לבני ישראל. וידעתם כי אני השם אלוקיכם שוכן בציון הר קודשי, והייתה ירושלים קודש, וזרים לא יעברו בעוד. גוי אחד לא ייכנס יותר לירושלים. לא מסגדים, לא ערבים, כלום לא יישאר. זה למשל נבואה טובה. אם אנחנו נחזור, אז הנבואה הזאת היא מצוינת מבחינתנו. הקדוש ברוך הוא יאסוף את כל הגויים למלחמה על ישראל, ושם תהיה קבורתם. כל אלה שרוצים לבוא ולכבוש את הארץ ולתת אותה לאויבי ישראל, שם תהיה מפלתם. ואנחנו נזכה לנצל. אז יש גם אפשרות כזאת. אבל תכף נראה איך משיגים את זה. הנה הנביא עמוס, פרק ח'.
הנה ימים באים, נאום השם אלוקים, והשלחתי רעב בארץ. לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דברי השם. זה קורה בדורנו. 20-30 שנה כבר, פתאום קמו אגודות להחזרה בתשובה, אחת אחרי השנייה, כמו לחמניות מהתנור. אחת אחרי השנייה, עוד אגודה, עוד מרצה, עוד מרצה, עוד מרצה, עוד. כבר יש מאות, אם לא אלפים של מרצים שמתעסקים בתשובה בארץ ובעולם. אבל זה לא רק אצל היהודים יש התעוררות לרוחניות. גם אצל הערבים, גם אצל הנוצרים. כל העולם רועש, פתאום כולם מדברים על דברי דת. כל מקום שאתה הולך עם כיפה, ישר מתקיפים אותך כמה גויים בשאלות. תגיד, איך זה ככה, איך זה ככה? פתאום מתעניינים. פתאום יש איזו התעוררות רוחנית בעולם. ונעו מיד, מים עד ים, מקצה אחד של העולם לקצה השני, ומצפון ועד מזרח, וישוטטו לבקש את דבר השם ולא ימצאו. למה לא ימצאו? הנה, אנחנו מצאנו, לא? הרבה כבר שומרים, לומדים. זה אחד הסימנים שחזל נתנו לפני ביאת משיח, האמת תהיה נעדרת, בעין. מה זאת אומרת נעדרת? מצד אחד חסרה. לא יודעים באמת את כל האמת. אבל חזל מסבירים, נעדרת מלשון עדרים עדרים. קבוצות, זה מה שקרה היום בעולם, שימו לב. חסידות א', חסידות ב', חסידות ג', חסידות כזאת, עדה הזאת, העדה הזאת, אפילו בתוך עדות, יש כאלה מהעיר הזאת, לא מתחתנים עם אלה מהעיר הזאת. כל העם מחולק, אלה באו משם, אז הם נשארים ככה, כל אחד במנהגיו, וחלילה, לא רוצה לקטרג, אבל יש גם הרבה גזענות לצערנו הרב, אלה לא אוהבים את אלה, ואלה לא את אלה וכו', וכולם נלחמים זה בזה, ואף אחד לא יודע מה האמת. זה אומר לך תאמין ברבי הזה, זה אומר לך תאמין ברבי הזה, זה המשיח, ההוא המשיח, זה המשיח, ההוא הקדוש, זה יקום, זה לא קרה, כל אחד משהו אחר, אז כבר אנשים בולבלים. אומרים, אז תגיד, מה הולך פה? אז מה זה באמת היהדות? מה זה היהדות? לנסוע לרוסיה זה היהדות? לנסוע לניו יורק זה היהדות? מה זה היהדות? ללכת להתפלל מסביב לקבר א' או קבר ב' או בכלל פה בארץ או בכלל לא צריך קברים? האם לימוד התורה זה היהדות? האם עשיית חסד? אנשים מבולבלים, לא יודעים. זה אחד הסימנים שיהיו בעולם ונעו וכולם מחפשים לבקש את דבר השם ולא ימצאו. קשה מאוד למצוא היום. כל אחד אומר לך משהו אחר. ומה אומר הקדוש ברוך הוא? אם תגביה כנשר ואם בין כוכבים שים קינך, משם אורתך נאום השם. יש כאלה אומרים שזה מדובר על החללית הזאת של אילן רמון, שבאו, עלו, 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 הקדוש ברוך הוא הוריד אותם בסערה שעולה לא עלינו. החלק העצוב בסיפור, עד לא מזמן לא ידעתי שהוא לקח איתו כל מיני דברים של יהדות. לקח איתו ספר תורה, כוס של קידוש. הוא בכלל היה חילוני גמור. פתאום הוא הרגיש שהוא עולה לשמיים, הוא רוצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, אז הוא הרגיש צורך לקחת איתו ספר תורה וכל מיני עניינים של זה. זה מאוד מעניין. כן, אז זה דברים מאוד, אני לא יודע בדיוק מה המסר פה, הלאה, נתקדם הלאה. ועלו מושיעים בהר ציון, והיה בית יעקב אש, מי זה בית יעקב? עם ישראל. ובית יוסף לאהבה, זה עדיין עם ישראל, ובית עשיו לקש. מה עושה האש לקש? גומר אותו. ודלקו בהם, והחלום, ולא יהיה שריד לבית עשיו. לא יישאר אחד מאלה שונאי ישראל בעולם. כי השם דיבר. הלאה, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה להשם המלוכה. מי זה המושיעים האלה? מי הם? למה בלשון רבים? היה צריך להיות כתוב, ועלה מושיע, המשיח. אלא בא קודם כל אליהו הנביא, הנה אני שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול, וישיב לב אבות על בנים וכו', ומה אחריו? אז אחריו יבוא המשיח אחרי כמה ימים. קודם כל אליהו הנביא, והיה באחרית הימים, זה הנביא מיכה פרק ד', יהיה הר בית השם נכון בראש הערים, בית המקדש השלישי ייבנה, בעזרת השם. ונהרו עליו עמים, כל הגויים הצדיקים שנשארו בעולם, יש הרבה גויים צדיקים בעולם. רוב הגויים הם לא צדיקים, אבל יש 7 מיליארד גויים. מספיק שאחוז מהם הם צדיקים, 7 מיליארד, כמה זה? כבר 70 מיליון גויים. 70 מיליון זה כבר מספר ענק, ואני מכיר המון גויים צדיקים. א', אוהבי ישראל, ב', שונאי נצרות, שומרים 7 מצוות בני נוח. אני מכיר מאות גויים, מאז שהיה לי תאימות עם הכומר, שזה כבר התפרסם בכל העולם, שהתגיירו, ביניהם 7 כמרים.
אפילו כומר מאוקראינה, שיש לו כנסייה של 5,000 נזירים, והוא מרצה להם שם, הוא התחיל לתת להם את ההרצאות שלי. הוא לוקח את ההרצאות שלי באנגלית, מתרגם אותם לרוסית, והתחיל לתת אותם בכנסייה. ולאט לאט הוא הבין שישו זה בלוף, וכל הנצרות זה בלוף, ועכשיו הוא בניגוד, הוא שולח לי אימייל, והוא שואל אותי מה לעשות. הוא אומר, תראה, מצד אחד אני מתחיל ללמד אותם עכשיו יהדות אמיתית, והם כולם עמומים, מאיפה אתה מביא את כל הדברים? עכשיו אם אני אגיד להם שאני לומד את זה מירב, יארגו אותי, כי כולם פה אנטישמים ממדרגה ראשונה. כולם. הוא אומר, עד כדי כך שאם הם יגלו שאני שומע לדברי תורה של רב, יכולים להזיק לי ולמשפחתי. מצד שני, הם שואלים אותי שאלות על יושקה, ואני צריך עכשיו להגיד להם דברים לפי מה שאמרתי להם עד היום, כן? אז עכשיו אני בניגוד, אני יודע שזה בלוף, ואני חי, יש לי שריפה בלב. מה לעשות? לעזוב הכל, לצאת מפה, לעזוב את הכנסייה, להישאר בפנים ולאט לאט להוציא אותם מזה. תראו איך זה השפיע עליו, למה הוא ראה מיד את האמת. נזיר, כנסייה של נזירים. ויש הרבה אחרים, ואלה נהיים צדיקים, הם שומרים 7 מצוות, הם אוהבי השם, מי שלא מאמין יבוא מיד אחרי הרצאה, נפתח לכם 2,000 אימיילים, שהם קוראים לקדוש ברוך הוא השם. ויש כאלה אומרים השם יתברך, גויים, מניו זילנד, מקוריאה, ממקומות שלא חלמתם, וביניהם גם ערבים, מבחריין, דובאי, אבו דאבי, מצרים, סוריה, ואפילו מהרשות הפלסטינאית. מדהים. ואני אומר לכם דבר מדהים, אתם יודעים, בדרך הטבע, אני בהרצאות שלי כותל את האסלאם, מראה שם טעויות, מראה אחד אחרי השני. גם את הנצרות אני מראה שזה הכל בלוף, וברוך השם, בלי עין הרע, כבר כל כך הרבה שנים לא קרה פעם אחת שאיזה גוי גידף אותי. רק יהודים רפורמים. רק הם, שונאי ישראל, שונאי השם האמיתיים. להם מפריע שאני מוכיח שהנצרות זה בלוף. הנוצרים אומרים כל הכבוד, מאוד השכלתי. תודה שפתחת את עיניי. המוסלמים שואלים שאלות מנומסות. הרפורמים יוצאים מדעתם. יוצאים מדעתם. טוב, נתקדם הלאה. ממשיך הנביא ואומר, והלכו גויים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר השם ואל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכה ונלכה באורחותיו. גויים, תראו לנו את האמת. כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים. כולם יודעים את השיר, הנה זה בא מהנביא מיכה. ושפט בין עמים רבים והוכיח לגויים עצומים עד רחוק, וכיתתו חרבותיהם לעתים. ישביטו את הצבא שלהם. כל האטום יסגרו הכל לבד, בלי מלחמות, בלי הפצצות. יחנאו כולם, יגידו זהו, זה השם, כן? לא יישאו גוי אל גוי חרב, ולא ילמדון עוד מלחמה. לא ימשיכו ללמד את הילדים שלהם לרצוח יהודים, וכל הדברים האלה שקורים היום בעולם. וישבו איש תחת גפנו, ותחת תאנתו, ואין מחריד, כי פי השם דיבר. השם הבטיח, ככה יהיה. כי כל העמים ילכו איש בשם אלוהיו, ואנחנו נלך בשם השם אלוקנו לעולם ועד. והיה בעת ההיא, שימו לב, זה הנביא צפניה, אני נותן לכם את כל הנביאים, אחד אחרי השני. והיה בעת ההיא, אחפש את ירושלים בנרות. עכשיו הבנתם איפה בא הביטוי הזה, איפה אתה? חיפשתי אותך בנרות. זה בא מהנביא, כן? מה זה חיפשתי את ירושלים בנרות? אז לא היה חשמל. שמחפשים משהו בלילה, מה עושים? מדליקים נרות, לפידים, זה. ופקדתי על האנשים הקופאים על שימוריהם, האומרים בלבבם, לא יטיב השם ולא ירע. יש הרבה שעלינו מדובר, עלינו. אתה מאמין שכל דבר השם משגיח? כמה, נו מה. מה, עכשיו אתה הפסדת מהדו, אתה באמת מאמין שזה מהשם? יש טבע, לא כל השם. חס וחלילה, אני לא אומר שהשם לא ברא את העולם, בטח, איך עולם כזה, מי יכול לברוא? ברור שהשם ברא את העולם, ככה הם מדברים. אבל אתם מגזימים, אתם הדתיים, השם אכפת לו אם אתה קורא נייר טואלט בשבת, מה אתה כזה, הפנאט, מה אכפת לך מזה? אלא ודאי שכן, מה אנחנו המצאנו את החוקים? זה הכל הגיע מהר סיני, למתת מלאכות העשרות בשבת, אחד מהם מחתך, אסור לחתוך במידות שוות, והנייר הזה עם קווים, זה ממש כמו להדליק אש בשבת. עכשיו יש אדם, תגיד לו, תדליק מכונית בשבת, השתגעת לנסוע בשבת? אני בא לבית הכנסת. אבל נהיה חופשי, הוא קורא 100 פעמים. מה עשית בזה? זה כמו נסיעות מפה עד אלת 100 פעמים בשבת.
לא, תכין לי המפיות. מה הבעיה? בעיה, לכל דבר יש פתרון. מה שמרגיז, אם היה באמת קשה, אז אני מבין, נו, בסדר, לפחות יש לו יצר הרע, אבל זה כל כך קל היום לשמור שבת. כל כך קל היום. ואנשים נכשלים. ומה הוא ממשיך ואומר ככה? קרוב יום השם הגדול, קרוב ומהר מאוד. כל יום השם מר, צורח. שומעים? מר וצורח לא עלינו. יום עברה, עברה זה כעס. היום ההוא יום צרה ומצוקה, יום שואה ומשואה. יום חושך ואפלה, יום ענן וערפל לא עלינו. והצרות היא לאדם והלכו כעברים כי להשם חטאו. ושופך דמם כאפר ולחמם כגללים. גם כספם וגם זהבם לא יוכל להצילם ביום עברת השם. ביום הזה שהשם יכעס. ובאש קינתו תאכל כל הארץ. כי חלה אך נבהלה יעשה את כל יושבי הארץ. מה אומרים אנשים? אני מסודר. הכבאתי כבר כסף בשוויץ, הכבאתי כסף שם, יש לי חשבון בנק פה, שם, בבלטות. אני לשעת צרה מסודר. מקסימום יבוא, ייקחו, יש, מוכבה הכסף. אתם יודעים, הייתי בבלגיה, אז אחד יעלומן אמר לי, אל תשאל איזה צרה יש פה עכשיו. אומר, הרי מה קרה, האמריקאים, יש אלפי יהודים בארצות הברית שהם מיליארדרים, לא מיליונרים. זאת אומרת, כל אחד יש לו מיליארד דולר ומעלה. אלפי יהודים. וכולם הכביעו את הכספים שלהם או בישראל, בבנקים. למה הבנקים בישראל כל כך חזקים? כמה כבר אנשים יש פה במדינה, 80% תפרנים אין להם דולר. אז 10% שהעשירים, כל הבנקים פה מפוצצים במיליארדים של דולרים, איפה כל הכספים האלה הגיעו? אלא זה הכל כספים של יהודים מחוץ לארץ שהלבינו אותם על ידי שהביאו אותם לפה בדרך לא דרך. רק מה קרה? שימו לב. עד לא מזמן הממשלה העלים עין. זה טוב לממשלה שיגיבו לכאן מיליארדים. זה מחזק את הכלכלה. בנקים יכולים להלוות, משכנתאות, זה מצוין. רק מה? האמריקאים כבר לא פריירים כמו שהיו. המס הכנסה האמריקאי השתלט על כל הבנקים השוויצרים באיומים. אם אתם רוצים להמשיך לעשות ביזנס בארצות הברית, אתם חייבים לחשוף בפנינו את כל החשבונות האנונימיים. 90% מהם יהודים, והרבה מהם לא עלינו גם דתיים. ואחד אחד עכשיו נתפס. כל יום אני מקבל טלפון חדש, זה נתפס עם 50 מיליון, זה נתפס עם 100 מיליון, והם תופסים אחד אחד, וכל היהלומנים של בלגיה, הכל עבדו בשחור, כולם הכביעו שם כסף. בקיצור, כל אלה ששמרו כספים לשעת צרה, ממשלת ארצות הברית מעכלים להם את הכל ברגע. הוא קם בבוקר, הוא בא לחשבון להוציא 100 דולר, 1000 דולר, כתוב, your account is frozen. החשבון שלך מוקפא. אין לך דולר, אתה לא יכול. אתה מיליונר, יש לך וילה, עולה 10,000 דולר ביום להחזיק אותה, אתה לא יכול להוציא דולר מהחשבון. אתה נהיה דלפון ברגע. מי שמכם מתפלא, זה כבר קרה בשואה. פעם אשתי הביאה לי ספר על משפחה של בנקאים אוסטרים, שהנאצים הגיעו לשם, זרקו אותם מהבית לרחוב, לקחו להם את הווילה, והיה להם קצת קש בבית, עם זה הם שרדו איזה חודש, וזהו, נגמר להם הכסף. לא נתנו ליהודים להוציא את הכספים שלהם מהחשבון, והם התחבאו 3 שנים. איפה הם התחבאו 3 שנים? בביוב. זה נקרא סואר, מתחת לאדמה, איפה שכל השירותים יורד. שם הם עכברים בגודל של אבטיח כל אחד. שם הם התחבאו 3 שנים ומתו להם ילדים מרוב הסירחון שהיה שם. יהודים התחבאו בביוב. אתמול הוא היה מנהל בנק, עמדו הגויים הגרמנים האוסטרים שעה בתור כדי לדבר איתו 2 מילים. ככה ישב עם הסיגר שלו. פתאום למחרת שמו אותו בביוב עם עכברים. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. משפיל גאים עדי ארץ. מה אתה כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה? כל אחד בוטח בכסף ובזהב שלו. אני קונה זהב. המצב בעולם חמור. כבר קניתי כמה מטילי זהב, הכבאתי. מה הכבאת? שיגיע חס ושלום הרגע הזה, לא משנה מי תהיה, אפילו ביל גייטס. השם קובר את הבן אדם ברגע. שום דבר, יהיה לו כספים והוא לא יוכל להגיע אליהם. אני כבר סיפרתי הרי מעשה שהיה בזמן המלחמה, חייל אמריקאי בשם ויניגר, הגיע לגטאות, למחנות השמדה, ושחררו את המחנות השמדה, אז נשארו שם כמה מאות יהודים שניצילו אותם. הרוסים והאמריקאים הגיעו, זרקו אוכל, ועזבו שם את היהודים. אז היה שם איזה נער בר מצווה, בן 13-14,
חייל אמריקאי ראה שהוא, יש לו ככה חזות כזאת יהודית, דיבר איתו ביידיש, הוא ראה שהוא מדבר איתו יידיש, התחיל לדבר איתו, אז בהתחלה הוא פחד ממנו, אז הוא התחיל לרוץ, אז החייל רץ אחריו, אז הוא עוד יותר נבעל, רץ עוד יותר מהר, והיה כמו שלד, אז הוא הלך, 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 בסוף הוא צעק לו, אני יהודי, תראה, אני אראה לך, יש לי ציצית, החייל, אז הוא נרגע קצת, אז הוא ראה שהילד בעצם לא מעניין אותו ממנו כל כך, הוא חופר עכשיו ליד איזה עץ ביער, חופר, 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 הוציא מנורת כסף, ככה משהו כזה בגודל הזה, מתחת לאדמה, הוציא את זה והתחיל ככה הילד לפקוט. אז החייל היהודי, שהוא דתי, הוא הבין שזה מנורה של חנוכה, חנוכיה. אז הוא אומר לו, מה זה זה? אז הוא אומר, תראה, לפני שהנאצים באו, לקחו לנו הכל, ולקחו את ההורים שלי, אני לא יודע איפה הם. את אבא שלי הרגו מיד, ואמא שלי לקחו אותה, אני לא יודע איפה היא. ואני זוכר שכמה ימים לפני שהם באו, ההורים שלי הכביאו פה דברים, וזה המנורה הזאת, היא מנורה עתיקה, בת 200 שנה, שווה הרבה כסף, מכסף, עבודת יד של איזה אומן מפורסם. אז אמרו, אם ננצל אחרי המלחמה, לפחות שיהיה לנו משהו. אז הכביעו את זה פה. אז הוא אמר לו, לילד, אתה רוצה לבוא איתי לאמריקה? אני אקח אותך, אני אעזור לך, אני אכניס אותך לישיבה, ואני תגור אצלי, נדאג לך. אז הוא אמר לו, בטח, איזה שאלה, אין לי לאן ללכת. מה, עכשיו הגויים לקחו לנו את הבית וזה. אז הוא הביא אותו לארצות הברית, והוא גר במנהטן החייל הזה. זה מעשה שהיה. עכשיו שהוא היה שם בתוך הדירה שלו כמה חודשים, הגיע חנוכה. אז הילד הוציא את החנוכיה, שמים אותה בחלון. הוא גר בבניין קומה שנייה, שלישית במנהטן. היהודים הדתיים גרים בקומות הנמוכות, בגלל שבת. אז הוא שם את המנורה בחלון, וככה היה מדליק נר ראשון, נר שני, נר שלישי, והיה בוכה ככה, הוא מתרגש שזה המזכרת היחידה מההורים שלו. עכשיו, לפני שחנוכה הגיע, פעם בא חבר של החייל הזה, חבר שלו, של הוויניגר הזה, שעובד במוזיאון בניו יורק. איך שהוא ראה את המנורה הזאת, הוא אומר, יש רק ארבע כאלה בעולם, ישר הוא זיהה את זה. איך יש לך את זה? הוא שואל את וויניגר, הוא אומר לו, זה לא שלי, זה של הילד הזה שהבאתי מגרמניה. הוא בא לילד, אומר לו, אני אתן לך $60,000 צ'ק. אז זה היה לפני 60-70 שנה, זה היה כמו $500,000, $300,000 היום. כזה סכום אז. הילד אמר לו, אני לא מוכר את זה. והוא היה ילד בן 13-14, זה היה הזדמנות בשבילו להסתדר לכל החיים. אמר לו, זה המזכרת היחידה שיש לי מההורים, שהיינו מדליקים בנרות חנוכה, אני לא מוכר את זה. בקיצור, הגיעו אחרי כמה חודשים, הגיע חנוכה, הוא הדליק את המנורה בחלון, בנר שלישי של חנוכה, שומעים דפיקה בדלת. אז פתחו את הדלת, אז איזו אישה אחת נכנסת ככה, אומרת לו, סליחה אדוני, אכפת לך אם אני אסתכל על החנוכיה הזאת מקרוב? אז הוא אומר לה, למה לא, בואי תיכנסי. אז היא ככה מחזיקה, היא אומרת, זה לא יכול להיות, זה מנורה שלי, איך זה הגיע אליך? זה היה המנורה שלי, אנחנו קברנו את זה באדמה. פתאום הילד יצא מהחדר, ראה את אימא שלו. מעשה שהיה, רבותיי, מעשה שהיה, ראה את אימא שלו. עכשיו תראו איזה דבר מדהים. הקדוש ברוך הוא לא נתן לו את אימא שלו סתם. צריכים להזיע, להשיג משהו בחיים. הוא נתן לו ניסיון שאף אדם כמעט לא היה עומד בזה. הייתה עליו כבר גזרה להפסיד את ההורים שלו, זהו. אבל הוא נתן לו כזה ניסיון ש99 אנשים לא היו עומדים בו. כן, רוצים את הכסף, מה, עכשיו להסתדר בחיים, לא? הוא לא מכר, אם היה מוכר, לא היה פוגש אותה. זה היה, כשמחו אמר, אתה יודע מה, אתה לא מוכר את זה בשביל כסף? החזיר לו את אמא שלו, מעשה שהיה. טוב, נתקדם הלאה. אומר הקדוש ברוך הוא, גם כספם, גם זהבם לא יוכל להצילם. שום דבר לא יעזור, חביבי, אין, שום דבר. לכן חכו לי נאום השם, זה הנביא צפניה, ליום קומי, לעד, כי משפטי לאסוף גויים, לקבץ ממלכות, לשפוך עליהם זעמי, כל חרון אפי, כי באש קינתי תאכל כל הארץ, כל כדור הארץ יבער באש. מה זה אם לא פצצת אטום? מלחמת עולמי, עכשיו תכף נגיע לנבואה הכי קטלנית, שזה הנביא זכריה, ואז תבינו מה עומד לקרות בקרוב. ביום ההוא לא תבושי מכל עלילותייך אשר פשט בי, כי אז אסיר מקיאך עליזי גאוותך, ולא תוסיפי לגובעה עוד בהר קודשי, והשארתי בקרבך עם עני ודל. כולם יישארו בלי פרוטה. אין בן דוד בעד שלא תכרה פרוטה מן הכיס, הגמרא אומר. וחסו בשם השם. מה יהיה להם? רק אמונה בקדוש ברוך הוא. ואז מה יהיה?
אחרי שהעולם התנקה, שימו לב מה כתוב, שארית ישראל לא יעשו עוולה, ולא ידברו כזב, ולא יימצא בפיהם לשון תרמית, כי הם מהירו ורבצו ואין מחריד. שומעים, אז כבר לא ירמאות, כולם כבר יבינו, אין מה לגנוב, אין מה לרמות, אין מה להחביא, אין, גמרנו, כולם יבינו שזה הכל בלוף, לא עזר לנו, לא עקה, שום דבר. ואז תהיה מדרגה של אמונה שממש חזקה בקדוש ברוך הוא. ומה אחרי זה יהיה? ובעת אבי אבי אתכם, ובעת קבצי אתכם, כי אתן אתכם לשם ולתהילה בכל עמי הארץ, ושובי את שבותיכם לעיניכם, אמר השם. יביא את כל השאריות של כל היהודים מכל העולם לכאן, ואז תהיה הגאולה. אבל מה? אחרי שכבר נגיע למדרגה של עם עני ומדולדל, זאת אומרת, לא הרבה נשארו, רק הצדיקים האמיתיים, לא מי שיש לו זקן שמטטה את הרצפה בזמן שהוא הולך. השאלה מי הוא בלב? השם חוקר כליות ולב. היום אנשים כל הזמן מתעסקים בחיצוניות, והדברים הפחות חשובים, לובש כזו חולצה, לובש כזה מכנסיים, איזה כובע, איזה זה, הכל שטויות. שום דבר מזה לא חשוב ביום הדין. רק מה אם האדם שלך נקיות מגנבות, אם אתה שומר שבת, אם שמרת על הפה שלך, אם עשית חסד למסכנים, תרמת כסף לישיבות, למדת הרבה תורה, הנחת תפילין כל יום, היית בן אדם נאמן, אז זה עוזר לך ביום הדין. מה יעזור לך גידלת זקן? זקן גם למוחמד יש. אז מה, בזכות זה הוא ילך לגן עדן? אלא זה הדברים האלה פחות חשובים. יש לו כזו כיפה, סרוגה, מאור, לא, זה לא 100%, זה דתילוני, זה חצי, זה, לא אומר אותך משתיות. זה אצל הקדוש ברוך הוא, אין סממנים חיצוניים, זה לא חשוב. מה חשוב? נקי כפיים ובר לבב. מי יעלה בהר השם? מי? נקי כפיים ובר לבב, מי שהידיים שלו נקיות מגנבות ומי שהלב שלו נקי. זאת אומרת, הוא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא פשעתי נגדך. אתה יודע, אתה מכיר אותי, זה מה שהייתי. כה אמר השם צבאות, שובו אליי. הנביא זכריה, אני עכשיו נכנס לזכריה, שימו לב, תחזיקו חזק את הכיסאות. כה אמר השם צבאות, שובו אליי נאום השם ואשוב עליכם. יש אנשים אומרים, תראה, אני מוכן לחזור בתשובה. השם ייתן לי $1,000,000, אני ידעתי. אחד כזה אף פעם לא יהיה לו. אני אתחתן, אני אחזור בתשובה. מה אתה נותן לי מוסר? אתה יש לך ילדים כבר, נשוי. תהיה במצב שלי, נראה אותך שומר שבת. מה זה השטויות האלה? אפילו יש לך את כל האיסורים שבעולם, כל יום מטילים עליך פצצה אחרת, אתה חייב לעבוד את הקדוש ברוך הוא בכל לבבך ובכל נפשך. מה זה שייך בכלל? מה, באת לפה לפיקניק? איפה כתוב בתורה שמותר לנסות את השם, חוץ מעניין של מעשר, שזה מקרה יוצא דופן? כתוב, לא תנסו את השם. מה זאת אומרת, אם השם ייתן לי, אז אני אהיה? זה לא עובד ככה. לא עושים, רק במעשר, בחנון עינה בזאת. אז כתוב ככה, שימו לב, אל תהיו כאבותיכם, אשר קראו עליהם הנביאים הראשונים לאמור. כה אמר השם צבאות, שובו נא מדרככם הרעות ומעלליכם הרעים, ולא שמעו ולא הקשיבו אליי נאום השם. אבותיכם איה, איפה הם? לא נשאר מהם זכר, אלה שהלכו נגד השם. והנביאים לעולם יחיו, מה אתה חושב שהנביאים לנצח יישארו להגיד מוסר? יום אחד ייגמר הזמן. ומה ממשיך הנביא? שימו לב מה הוא אומר. כה אמר השם צבאות, כאשר זממתי לערה לכם בהקציף אבותיכם אותי, ולא ניחמתי, לא הסכמתי להתחרט, כן? אז ממשיך, אלה הדברים אשר תעשו, דברו אמת איש את רעהו. בתורה זה כתוב, מדבר שקר תרחק. היום כל אדם שני, כל דקה משקר, כל דקה, בביזנס, בזה, בטלפון, איפה אתה, אני ככה, מה הבוס, למה אתה לא בא לעבוד, כואב לי הראש, זה, לא, אחרי דקה הוא בים. כל השקרים האלה יתבררו בסוף. מה חשבת? היום אתה יוצא, איך אומרים? בדיל ויעבור. יגיע יום הדין, הבוס שלך יראה שהיית במיטה. מה? עכשיו אתה עובד עליו, בסוף הכל יוצא. כתוב, נותנים לו לאדם רשות, הזוהר אומר, לראות את מה שלא הייתה רשות לעינו לראות בעולם. שם הכל יתברר. הכל יתברר, למה התחתנת, למה לא, למה קרה לך ככה, למה לא קרה, למה לזה היה ככה, הכל שמה מתברר, כל המיסטוריות שיש מסביב לחיים, הכל נפתח בעולם האמת. ואז מה כתוב? אומר ככה,
אנשים לא מבינים שבעולם הבא, מלבד הגן עדן והגיהנום וכף הקלע ושבעה מדורי גיהנום וכל מה שכתוב, עיקר העונש זה הבושה הנוראית. זה יותר גרוע מכל כאב פיזי. אם אתה בא לאדם עכשיו שואל אותו מה אתה מעדיף, אגרוב לפרצוף או דקה בושה לעיני כל הרחוב, תן לי 10 אגרופים אל תבייש אותי, עשה טובה. ואנשים קפצו, התאבדו, שידעו שמחר עומדים לפרסם עליהם איזה כתבה בעיתון וכולם ידעו שקיבלו שוחד או מעלו. זאת אומרת, הם העדיפו למות מאשר לחיות חודש עם הבושה ברחוב, שיצביעו עליהם ברחוב. זה אין סוף מקרים. אבל יש דוגמה טובה מאוד לזה. ראיתם פעם מתאגרף בקרב מה קורה לו? איך שנותנים לו את הנוקאוט והוא רואה כוכבים, אז הוא שומע את השופט מתחיל לספור 10, 9, 8. אז עכשיו שכבר נגמר הקרב, אז כולם מריעים למנצח. מה עושה המפסיד? תופס בחבלים, תמיד הוא קם על רגליו בשארית כוחו, עוד שעה הוא מת בבית חולים, עוד שעה הוא ימות, מזעזוע המוח. עושה ככה לקהל. מה עכשיו אכפת לך לקום ולעשות ככה? גמרו אותך! האור הזה של הקהל הורג אותו. איך הוא רוצה להגיד? I'm still standing, אני עדיין עומד. אתם אומרים, לא הובסתי. אומר לו הרופא, מה אתה זז? כל תזוזה עכשיו זה יכול לעשות אותך משותק. לא אכפת לו. ראיתם לוליאן בקרקס שפספס את הטרמפולינה, קפץ וזה והחליק ונפל? מה הדבר הראשון שהוא עושה? הקהל עושה אור, אז הוא עושה ככה לקהל, כולם מוחאים כפיים, הוא נרגע. אם לא, הוא לא יכול לתפקד יותר מהבושה. ואני אתן לכם עוד ראייה מהתורה. התורה אומרת, יש כאלה רשעים שהיו נותנים להם מלכות בבית דין. מלכות עם שוט. אז קודם כל רופא היה בודק אותם, לא כולם היו בריאים. מי שבריא מקבל למתת מלכות, 39. מי שלא בריא, אז השופט, הרופא קובע כמה מלכות הוא יכול לקבל. עכשיו, מה קורה לפעמים אדם בשעת לחץ, מה קורה לו? הוא לא שולט בצרכים שלו, אז הוא מטיל את ממיו בזמן שמקבל מכות. מה ההלכה אומרת? איך שיצא ממנו טיפה של שתן, אסור לתת לו יותר שום מכה. למה? הבושה זה כבר יותר מ-700 מלכות. כבר קיבל את עונשו, עזוב אותו. עדיף עכשיו, הבושה הזאת היא הרבה יותר נוראה מהמלכות. מיד, נגיד, כבר במכה הראשונה, עוד לפני שהוא קיבל, הוא כבר יודע שזה כואב, עשה את צרכיו, אסור לתת לו מכות. מבטרים לו על העונש. עזוב, קיבלת את שלך כבר. והבושה זה הדבר הכי גרוע שיש. פעם שאלתי בחור אצלנו בישיבה, אמרתי לו, אני רואה שאתה לבוש יפה היום, מה קרה? אומר לי, אני יוצא לשידוך. אמרתי לו, לאן? אומר, ברוקלין. אני יודע, עכשיו ברוקלין אוטובוס זה $15 לכל כיוון, ועכשיו אם הוא רוצה שידוך, מסעדה, זה, הוא צריך לפחות $100. אני שואל אותו, ויש לך כסף? אומר לי, כן. אני אומר לו, כמה? אומר, $100. אמרתי לו, מאיפה יש לך כסף? אומר לי, הרב נתן לי. אז אני אומר לו, מה, ככה זה הולך פה? שיוצאים לשידוחים, אז באים אל הרב, קבל כסף? הוא אומר, כן. אז אמרתי לו, תגיד, אני שואל לך שאלה. אם אני הייתי מביא מכונה לישיבה, והיית צריך לשים את הראש שלך ככה, והמכונה תופסת לך את הראש, ויש איזה ידית עם כפפה של אגרוף, אתה מקבל אגרוף ככה במצח, אתה נופל ככה אחורה, ונופל $100 על הרצפה. בפעם הבאה שאתה צריך לצאת לשידוך, למי היית הולך? לרב? או למכונה? אומר לי, בטח למכונה. אמרתי לו, ראית? תלמד ראייה, זה בעולם הבא, הבושה זה העונש הכי גדול. ונתתי את הסיפור המפורסם, בטח שמעתם את זה בדיסק, מי ששמע את הדיסק, שיש לפעמים אדם בא לעשות עבירה, אז עכשיו בא איזה גוי, עובר לידו, הוא ראה אותו הגוי, אז הבן אדם כבר מתבייש. נגיד שרצה לעשות איזה עבירה עם איזה אישה, אז עכשיו הגוי עבר לידו, רק הגוי הסתכל עליו, אז כבר לא נעים לו. אומר, מה, ראה אותי יהודי וזה, לא נעים. אומר, אני אבוא עוד שבוע. אחר כך הוא בא לעשות את העבירה, בא ילד קטן בן 2, התיישב שם במלון על המיטה, הוא אומר לו, ילד, לך לאמא, ילד, לך לאמא, הילד לא רוצה לזוז. בא, תחיל לפעול, לצעוק, נופל על הרצפה. אז הפרוצה הזאת אומרת לו, מה אכפת לך עכשיו מהילד הזה, מה הוא מבין? הוא אומר, מה, השתגעת? איך אני ליד ילד ככה זוג עיניים יעשה עבירה? בואי, יאללה, נלך, נבוא שבוע הבא. אחרי שבוע עוד פעם בא, כלב. ככה איזה כלב ככה מכוער, יושב על המיטה כלבלב כזה, הוא מנסה לדחוף את הכלב, הכלב מתעצבן.
עכשיו הוא אומר, טוב, גם תכף תגיד שגם כלב מפריע לך. הוא אומר, בטח, מה, אני יכול לעשות עבירה זוג עיניים ככה, יושב, מסתכל עליי? אז אמרה, נו, אז הוא אומר, טוב, יאללה, נו, לא עושה. סגר, הלך. זה מה שהיה. לעתיד לבוא, הוא מגיע לבית דין של מעלה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, טיפש מטופש שכמוך, אני יותר גרוע מכלב בעיניך? אתה לא מתבייש? מכלב התביישת, ועליי אתה מצפצף 70 שנה? עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. הכל מוקלט, אתה עושה מה שבא לך בחדרי חדרים. וכלב התביישת מתינוק, מסתם גוי ברחוב, אבל ממני צפצף עליי בלי סוף. ובסוף אומר, אני צדיק. אני צדיק. מה אומר הקדוש ברוך הוא? דברו אמת, איש את רעהו. אמת ומשפט שלום. שפטו בשעריכם. ואיש את רעת רעהו, אל תחשבו בלבבכם. אל תאחל רע לאף אחד. ושבועת שקר, אל תאהבו. כי את כל אלה שנאתי, נאום השם. לא אוהב נוכלים, לא אוהב כזבנים, לא אוהב מגזימנים, לא אוהב מקבלי שוחד, לא אוהב כאלה אנשים. אתה רוצה להיות איתי? צא מהדברים האלה. או שאתה איתי, או שאתה נגדי, אין באמצע. ואז הנביא זכריה אומר, יבואו ימים שהגויים שישארו יריבו ביניהם, מי יתפוס בכנפות של הציצית של היהודים שישארו בעולם. יריבו, תן לי את הזכות להחזיק בציציות שלך, איש קדוש. איפה זה כתוב? כה אמר השם צבאות, בימים ההם אשר יחזיקו 10 אנשים מכל הלשונות הגויים, והחזיקו בכנף איש יהודי, לאמור נלכה עמכם, כי שמענו אלוקים עמכם. קח אותי איתך, נתחנן אליך. קח אותי איתך. הגמרא אומרת, אחד מהעשרה הרוגי מלכות, שעמדו לשרוף אותו, אז לקחו את הספר תורה, קרחו את הספר תורה מסביבו, ומילאו את זה בצמר גפן ספוג במים. למה? כדי לעכב את האש, המים, שיסרף יותר זמן, במקום שיעמוד ב5 דקות, שיעמוד ברבע שעה. והרומאי, שהיה שופך את הנפט ואת המים, ועוטף אותו ככה בספר תורה, ועוד מעט הוא ידליק עליו לפיד, אמר לו, אני יודע שאתם עם האמת. אם אני ארוג אותך מהר, בלי איסורים, אתה לוקח אותי איתך לעולם הבא? יארגו גם אותו את הגוי. הוא יודע שיראו שהוא הרג אותו מהר, אז יארגו אותו, הוא יודע, הוא מוכן למות, הגוי. רק שתיתן לי הבטחה, כבוד הרב, שאתה לוקח אותי איתך לגן עדן, לעולם הבא. אמר לו, כן. מיד הדליק אותו בשנייה, ושניהם הלכו ויצא בת קול מהשמיים, שהגוי הזה מזומן לחיי העולם הבא. ועל זה רבי יהודה הנשיא בכה ואמר, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. יש אדם 70 שנה עובד, תפילה, שחרית, מנחה ערבית, תפילין, צדקה, תורה, עצבים, איסורים, בעיות, מה לא? אולי יגיע לעולם הבא, אולי. וזה הגוי, ברגע אחד, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. לפני שהזמן מסתיים, נגיע לנבואה העיקרית. נאום השם, לא, בסדר. נאום השם נוטה שמיים ויוסד ארץ, ויוצר רוח אדם בקרבו. מי ברא את הנשמה? הקדוש ברוך הוא, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. 3 שלבים, קודם כל בנו גוף, אחר כך הכניס בתוך את הנשמה, ואז הוא התחיל לדבר וללכת. אומר הנביא זכריה, והיה בכל הארץ נאום השם, פי 2 בה יקרתו, 2/3 מהעולם נחרטים ועובדים. והשלישית, השליש השלישי, יוותר בה. כמה אנשים יש בעולם? 7 מיליארד. אם זה יקרה עכשיו, הנבואה הזאת, מיד 4.5 מיליארד הולכים מן העולם. מה זה? איך אפשר להרוג 4 מיליארד בכמה דקות? זה רק הפצצות אטומיות לכל כיוון, כן? והבאתי את השלישית באש. 2 מיליארד האלה שישארו, לא ניצלו עדיין. זה לא כל כך פשוט. זה יהודים וגויים, הרוב יהיו גויים, כי אין כל כך הרבה מיליארדים יהודים, יש רק 13.2 מיליון יהודים בעולם. והבאתי את השלישית באש,
איך שמצורפים כסף וזהב, מנקים את זה באש, ובחנתים, אני בוחן אותם, עכשיו תקופת ניסיון, כי וכון את הזהב, איך שבודקים זהב על כל גרם, ראיתם במשקלים של הזהב? כל גרם זה מאות דולרים, איך מסתכלים, בודקים, וגם איזה סוג של זהב, וצרפתים כצרוף את הכסף, שורף, איך מלבנים כסף? על ידי אש. ובחנתים כבחון את הזהב, הוא יקרא בשמי אלה שישארו, ואני אענה אותו, אני אענה לו, אמרתי מי הוא, והוא יאמר השם אלוקיי, אז הוא ינצל, יגיע לרמות של אמונה, אני בוחן אותו, זה לא כך פשוט חביבי, זאת אומרת מהשני מיליארד האלה יש עוד כמה שילכו לעזאזל, לא כולם ינצלו. ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה, וכבר מתחילים להריח את זה עכשיו, כבר כולם מדברים על ירושלים. לפני חודש שאלו את שגרירת ארצות הברית, את נציגת משרד החוץ, האם, מהי בירת מדינת ישראל? כל הדורות, מה הם אמרו? כל הנשיאים, בירת ישראל המאוחדת הבלתי מעוררת. אפילו אובמה הצעיר שזה בירת ישראל. פתאום עכשיו התחילו לדבר אחרת. מה אומרים? זה נתון למסע ומתן, הם עונים. עכשיו כולם למדו משפט. שואלים אותם כל מיני עיתונאים. כל יום זה קורה. כל יום זה קורה. תסתכלו ביוטיוב. Where is the capital of Israel? תכניסו ביוטיוב, תראו עשרות רעיונות עם כל מיני אני לא מדבר על האירופאים שונאי ישראל. אני מדבר על כביכול הידידה שלנו, כן? מה הם אומרים? ירושלים לא בירת ישראל. זה נתון למסע ומתן. ככה הם עונים. אומר הנביא, ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה, ונלכדה העיר, ונשסו הבתים, זכריה י' ד', כל הבתים יעלו באש, יחרבו וכו'. ואנשים תשכבנה, יאנסו את הנשים שם בעיר, הגויים, ויצא חצי העיר בגולה, היהודים יברחו למדבריות, לים, לגולה, לחוץ לארץ, מי שיוכל לברוח. ויתר העם לא ייקרת מן העיר, השאר יישארו עדיין בעיר. ויצא, אחרי כל זה, שיהיה כבר לא עלינו אסון נורא והיום, אז איך אומרים, רואים את האור בקצה המנהרה. מה ההמשך של הנבואה? ויצא השם, ונלחם בגויים ההם כיום הילחמו ביום קרב. הנה יום בא להשם, וחולק שללך בקרבך. ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים, אשר על פני ירושלים, מקדם, ממזרח. ונבקע הר הזיתים מחציו מזרחה וימה, חלק לים הזה מערב, חלק למזרח. גי גדולה מאוד, נפתח ככה עמק, נפתח, ומש חצי הר צפונה וחציו נגבה, פתח כל הר הזיתים. למה הערבים מילאו את הר הזיתים בבית כברות? למה הערבים הרי יודעים יהדות יותר מהיהודים של היום? והם ידעו שכהן נכנס בבית כברות, הוא מיד נטמע. אז אם הוא נהיה טמא, הוא מאבד את הכוחות של השם. הוא מאבד את הברכה. אז אמרו, בוא נקיף את הר הזיתים בית כברות, שאם המשיח יבוא, הוא יהיה חייב להיכנס ישר לבית כברות, כי ככה כתוב בנביא. והרי שהמשיח יבוא זה הסוף שלנו. זה הם יודעים כולם. דיברתי עם כמה ערבים. זה הם יודעים. אז מה הם, לא, לפני איזה 10 שנים התחיל לצאת מים מהמסגד. שמעתם על זה? שמו שקי חול, הם היו בלחץ. למה אחד הנבואות זה שהתפרץ מים מבית המקדש. הם היו בלחץ אטומי. אבל עכשיו, שמעו טוב מה קדם, הם שמו שם קברים, רק הם לא יודעים שמשיח זה לא כהן. משיח זה כבר רוח השם מתעברת בו. זה כבר לא צריך כתומעה, טהרה, כל הדברים האלה. לא יעזור להם הקברים. אז מה כתוב? והיה ביום ההוא לא יהיה אור. שימו לב, כל הנביאים חוזרים על אותו עיקרון שלא יהיה אור בעולם. חושך. וכיפאון יהיה קר, כי אין שמש אז קר. והיה יום אחד, הוא יוודא להשם. לא יום ולא לילה. בין הערביים. איך אומרים? על הגבול של היום והלילה. לעת ערב יהיה אור. פתאום תזרח השמש לפני השקיעה, בדיוק שכבר צריך להיות חושך, אז כבר תזרח פתאום השמש. והיה ביום ההוא יצאו מים חיים מירושלים, חציים אל הים הקדמוני וחציים אל הים האחרון, בקיץ ובחורף יהיה. מה מבינים מפה?
שהמלחמה הזאת תיקח בערך שנה. כי קיץ וחורף זה הבדל של 6 חודשים, ועד שזה ייגמר אנחנו מדברים כמעט שנה פה. והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ומה יקרה לגויים אחרי שהם יעשו את מה שיעשו? שימו לב, וישבו בה וחרם לא יהיה עוד, וישבה ירושלים לבטח. אחרי שהקדוש ברוך הוא ילחם בגויים, זאת תהיה המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר צבעו על ירושלים. אז בא רגע הנקמה, כל שונא ישראל שבאו נגד ישראל אחת לתמיד יקבלו את עונשם. המק בשרו, הבשר שלהם נמס, נמס, לא נשאר ממנו כלום, שימו לב. והוא עומד על רגליו, ועיניו תימקנה בחוריהם ולשונו תימק בפיהם. העיניים ישפכו להם החוצה כמו מים. מה זה אם לא נשק כימי? זה רדיו, זה אטום וכימי, זה מה שזה. אין משהו אחר שיכול שהעיניים יהיו נמסות, העין של האנשים ישפכו כמו מים. ושימו לב, והיה ביום ההוא תהיה מהומה, מהומת השם רבה בהם, והחזיקו איש יד רעהו ועלתה ידו על יד רעהו. אחמד ירצה להציל את מוסטפה, יתפוס לו את היד, היד תתלש. בא לתפוס מישהו, הכל יהיה נמס, לא יהיה מה לתפוס. כל הבשר, כל האור, הכל יהיה נמס. אי אפשר יהיה להחזיק כלום. ואז אומר הנביא מלאכי, עוד כמה דקות ונסיים. אומר הנביא מלאכי, ואז אם יש שאלות, בבקשה. אהבתי אתכם, אמר השם. ואמרתם, שימו לב, זה קורה לנו היום, זה עלינו מדובר, עלינו, לא להיות שעננים, עלינו מדובר. אהבתי אתכם, אמר השם, ואמרתם, במה אהבתנו? מה אומרים היום? איפה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו? אנחנו עם הנבחר? נתן לנו ארץ זבת חלב ודבש? היה נותן לנו את סעודיה, היה עדיף. נף, מיליארדים, מה יצא לנו מפה? רק צרות. ככה אנשים מדברים, שימו לב. הלא אח עשיו ליעקב, נאום השם, ואוהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. אתכם אני אוהב ואותם אני לא אוהב. אלה, כל אלה שהיו נגדכם, הגיע הזמן לטפל בהם. אומר הקדוש ברוך הוא, בן יכבד אב. דרך העולם, בן מכבד את אביו, ועבד מכבד את אדוניו. ואם אב אני, ואם אני אבא שלכם, אתם צועקים כל יום בתפילה, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אם אני אב, איה כבודי. איפה הכבוד שלי? מסתובבים ערומים ברחובות, הבנות שלי. איפה הבנים שלי? 80% בלי כיפה, בלי ציצית, בלי תפילין, בלי שבת. 3/4 מהם מסוממים. אף אחד לא יודע אם זה יום או לילה, העיניים של חצי מהבחורים פה אדומות. מי שמבין, רואה כל ילד שני פה מסומם. מה שקורה פה בארץ, זנות, הכפרים מלאים ביהודיות, הכפרים הערביים, אומרים 60,000 שם הנשואות לישמעאלים. מה הולך פה? איפה כבודי? אמר השם צבאות. איפה? איפה כבודי? ואז הקדוש ברוך הוא אומר לנו משהו שכדאי שנתעורר מנו מהר. הוגעתם השם בדבריכם. מה זה יגע? עייף כבר, עזוב, נמאס, לא יכול לשמוע אותך. אחד שכל הזמן מבטיח, מבטיח, מבטיח ולא מקיים. נגיד רובן חייב לשימון כסף. כל יום שימון בנו, יש משהו? עוד לא, מחר, עוד, עוד. אחרי חודש, חודשיים, כבר אמר, אללה, רקת אותי כבר, עזוב, לא רוצה לראות אותך יותר. זה ככה, הקדוש ברוך הוא אומר. הוגעתם את השם בדבריכם. איך? מה, איזה דברים? אמרתם, במה הוגענו? מה עשינו לך, הקדוש ברוך הוא? מה עשינו? אומר הקדוש ברוך הוא, באומריכם, כל עושה רע, טוב בעיני השם, ובהם הוא חפץ. או היה אלוהי המשפט. בוא נסביר. הקדוש ברוך הוא אומר, אני כבר עייף ממכם, נמאס, לא יכול לשמוע אתכם. אז אנחנו נענה, למה חס וחלילה? למה אתה עייף מלשמוע אותנו? מה עשינו? איך אנחנו שמתקיפים אותו? מה עשיתי? אז הקדוש ברוך הוא עונה, שאתם מעיזים להגיד איפה הצדק? איפה הקדוש ברוך הוא? אוהב את הצדיקים ואת הרשעים אותו דבר. אל תאמין מה הרב אומר לך, עזוב אותך משטויות.
הנה, ראית, שומר שבת, מחלל שבת, זה יש לו סרטן, זה יש לו סרטן. זה פשט רגל, זה פשט רגל. זה הרוויח בלוטו, זה... אין הבדל. מה, אתה יכול להראות לי שאצל הדתיים החיים יותר טובים? טיפש מטופש. החיים זה בעולם הזה? הרי העולם הזה זה ערף עין, פרוסדור לחיי הנצח. פה אתה רוצה לקבל את שכרך, חס וחלילה? פה מי מקבל את שכרו? רק הרשעים. משלם לרשע אל פניו לעבידו, לא האחר לשלם לו, אל פניו אשלם לו. את הרשעים אני נותן להם כך הצלחה, כך וילות, כך כספים, כך הכל. עזוב אותי, לא רוצה אותך אצלי בעולם הנצח. אבל אתם בניי ששומרים את מצוותיי, אתם גם רוצים עולם הזה? איך כתוב בתורה? ביקש יעקב לשבת בשלווה, מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. רק יעקב אמר, אוה, סוף סוף נגמרו לי הצרות, עכשיו אני אוכל סוף סוף לנוח. מה? מיד יוסף נעלם. אבא, איפה יוסף? נעלם, 17 שנה, בן האהוב שלו, נעלם. לא היה לו רגע מנוחה. והוא בא, עומד לפני פרעה, מתלונן. מה אומר לו? החיים שלי היו כואבים, איזה חיים היה לי על הפנים, איך אומרים? והקדוש ברוך הוא אומר, לא מספיק שמחכה לך עולם בלי סוף, אתה עוד מתלונן על כמה צרות שהיה לך? ויעקב אבינו, היה לו סיבה להתלונן, לא כמונו, הכל יש לנו ומתלוננים. איזה חיים היו לו? קודם כל, עבד 7 שנים בחינם, רימו אותו. תאר לך 7 שנים אתה עובד, בסוף הבוס שלך נותן לך צ'ק, חזר הצ'ק. אחר כך עוד 7 שנים, אחר כך עוד 6 שנים, 20 שנה עבד, בשביל להתחתן עם אחת שאוהבת אותו גם ככה. מה היום היה עושה בן אדם? אומר לאבא של הלך לעזאזל, בואי אני ואת נברח, שלום, מה נגמר? 20 שנה הוא עבד, ורימה אותו, והשפיל לו, הכל. אוקיי, עכשיו מה? סוף סוף נהיה רעב. אחר כך אונסים את הבת שלו דינה. דבר נורא, בינם שעשו כזה דבר, הבת שלו הוא מתאבד על המקום. אונסים לו את הבת. עכשיו יש לו בן שאוהב אותו, משוגע עליו, בן הכי אהוב שלו, נעלם, אכול, טרוף טורף יוסף. איזה חיים היה לבן אדם? ומה? הוא התלונן קצת, והשם כעס עליו. והוא היה לו סיבה להתלונן. והשם כעס עליו. אנחנו על מה מתלוננים? מה הבן אדם כל הזמן סתם מתלונן? יש לו 2 מיליון, ירד ל1.5 מיליון, הוא חודש בדיכאון, כדורים. ומי נתן לך את ה2 מיליון? הרי השם נתן לך את זה בשביל לקחת לך את ה0.5 מיליון. כדי לנקות אותך מהאבונות, את אשר יואב השם יייסרו. הרי שכחת מי נתן לך את זה כדי לקחת את זה ממך? את החלק של הנתן לא מדברים. רק על הלקח זוכרים. אבל כדי לקחת צריך קודם כל לתת. אז נתנו לך כדי לקחת לך. זה כמו אחד שעכשיו רוצה להניש את הבן שלו, אומר לו בוא מותק, ילד קטן, אומר לו קח 10 סוכריות, לוקח לו 5. כל הסיבה שנתן לו את ה10 בשביל לתת לו את הכאב של ה5. והוא בוכה על ה5 שלקחו לו, תשמח על ה5 שנשאר. האדם רואה את הכוס הריקה, את החצי כוס הריקה. אומר השם, כי אני השם לא שניתי. כוונה, אני אף פעם לא משתנה. ואתם בני יעקב לא חליתם. כמו שאני אף פעם לא משתנה, תמיד אני אהיה אותו הקדוש ברוך הוא, ככה אתם לעולם לא תיגמרו מן העולם. למימי אבותיכם סרתם מחוקיי, ולא שמרתם, שובו אליי, ואשובה אליכם, אמר השם צבאות. מה התנאי? קודם כל אתם תחזרו אליי, ואז אני אחזור אליכם בגדול. מה כתוב בפרשת בחוקותיי? היום שאתה בא, רוב העם, כולל דתיים בתוכם, רוב, אני הייתי לא מזמן עכשיו באנגלווד, ניו ג'רזי, יש שם מזרם מאוד מפורסם, מאוד מפורסם, לא רוצה להגיד את שמו, הוא בכל העולם, בטלוויזיות וכו', אני והוא ביחד בשבתון. ובסעודה שלישית, הוא נתן נאום, ואני צריך לדבר אחר, מזל שהוא דיבר לפניי. והוא דיבר על נמאס לו על מה שקורה בפוליטיקה האמריקאית, ואיך יהודי ארצות הברית תומכים באובמה, ואובמה לא מסכים לפגש עם ביבי, ונמאס לו שהיהודים יושבים כמו שאה מובח אל הטבח, והוא מדבר, והוא מדבר איזה 20 דקות, ושום דבר על אמונה, על הקדוש ברוך הוא כלום, רק על צבא, וצחי, ואני הייתי בהתנחלויות, וראיתי מה הערבים עושים, וזה, ואחרי שהוא גמר את הנאום, אני עליתי, איך אומרים, קראתי אותו לחתיכות, אמרתי להם, כל מה שהוא דיבר זה הכל כפירה, הכל שטויות, זה נגד התורה. התורה אומרת, כשאנחנו עושים את רצון השם, הכל נעשה בשבילנו.
אנחנו לא עושים הכל נגדנו, לא יעזור לא אובמה והנשיא ההוא והצבא יהיה חזק, הצבא יהיה... הכל שטויות! וכל מי שחושב שהצבא יציל אותנו, אין לו בכלל הבנה מה הולך פה בכלל. כל הבעיה שלנו עם הגויים זה בכלל לא בעיה פוליטית. יש להם 99.9% מהמזרח התיכון. מה מפריע להם נקודה קטנה במפה? אלא גם הם ייקחו לנו את הארץ, ישימו אותנו בזימבבואה, הם יבואו לשם אחרינו. כי הקדוש ברוך הוא שולח אותם אלינו. איפה זה כתוב? אם בחוקותיי תלכו, מה כתוב? נתתי שלום בארץ, וחרב לא תעבור בארצכם, וישבתם ואין מחריד. רק ברכות. ואם בחוקותיי לא תלכו, מה כתוב? וחרב תעבור בארצכם, וזה, והגויים רדפו אחריהם, ונפלתם לפניהם בחרב, ושעושים את רצון השם, מה כתוב? השם ילחם לכם, ואתם תחרישון. בקיצור, אומר הקדוש ברוך הוא, ממש אוטוטו סיימנו, אומר הקדוש ברוך הוא, שמעו טוב, אתה רוצה שלום? אתה רוצה להסתובב בלי מסכות אבך? אתה רוצה שלא תצטרך בכל בית חדר מוגן? אתה רוצה שלא תצטרך להשקיע 60% מהכסף שלך במיסים כי צריך לקנות פצצות וטילים ולאמן את הטייסים? תסגור את החור בגשר. פעם היה עיר חלם קראו לה. הייתה שם מועצה חכמי חלם. אז יום אחד היה שם גשר ונהיה חור בגשר. כל מכונית שעברה על הגשר נופלת לנהר. הגשר מעל המים. אז ישבו מועצת חכמי חלם, שמזכירים לי קצת את הכנסת לפעמים, והחליטו לעשות בית חולים למטה, על הים. לבנות בית חולים, שכל מי שיפול מיד יביאו אותו ויטפלו בו. אחרי כמה חודשים בא איזה אחד אומר להם, תגידו, טיפשים מטופשים. במקום לבנות בית חולים ולהשקיע ברופאים ולהביא סירות הצלה, וכל יום וכל הלילה סובלים ואין רגע של מנוחה, סגרו את הגשר. זה מה שאני אומר לנו היום, פה בארץ הקודש. במקום להשקיע במטוסים ובאימון צבא וכל הפוליטיקה והתחנפויות לאמריקאים ועוגמת נפש ופחד וכל מיני טילים נגד טילים, היום אין לנו ברירה, צריכים את זה, זה צריך השתדלות. כל מה גרם שנצטרך את זה? 80% מחללי שבת ברש חוצות, אף אחד לא פוצה פה. 80% גם מהרבנים לא מדברים. אנשים שואלים, תגיד, איך מתו רבנים בשואה? פסוק בתורה, מה אתה שואל? כתוב בתורה, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אם ראובן רואה ששמעון מחלל שבת ולא נשרף לו הלב, ולא עושה כל שביכולתו לבנוע ממנו, הוא נופל יחד איתו בגיהנום. זה פסוק מפורש, מה אתה רוצה? למה? למה הדבר דומה? אבא אחד יש לו 10 בנים, אחד מיליונר וכולם דלפונים, כולם עניים. אז עכשיו האבא, לפני פטירתו, אסף את כל בניו סביב מיטתו, והוא מברך בן, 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 ואת העשיר הוא שם בסוף. בסוף, שנכנס העשיר, אומר לו, תדע לך, עליך אני כועס מאוד ואני מקפיד. אומר לו, הבן העשיר, דווקא עליי אתה כועס? אני 20 שנה פרנסתי אותך. נתן לך מכונית, אוכל, זה, הכל מה שהיית צריך, רופאים, בית קנית לך, טיפלתי לך, מה דווקא עליי אתה כועס? מה הם עשו אלה? אומר לו, אתה לא מבין. אני, נכון, היית איתי 100%, אבל יש לך עוד 9 אחים. זה זרוק במעברה, זה זרוק בצריף, זה יש לו מחלות, זה ככה, זה הילדים שלו בבית ספר, כי הם לא יכולים להכניס אותם לישיבה. היה לך אין סוף כסף. יכולת לסדר את כל האחים שלך. התעלמת מהם, כן? אז אם אתה באמת אוהב אותי, איך אתה טוען שאתה אוהב אותי, כשאתה רואה שאני סובל, שהתשעה הבנים שלי אחרים זרוקים בזבל? אם באמת היית אוהב אותי, היית הולך להציל אותם. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר היום. איך יכול להיות אדם, הוא שומר מצוות, יש לו בני דודים, יש לו משפחה, חברים, אחים, שכנים, כמעט אף אחד לא אכפת לו, עזוב אותי, אני שומר, אנחנו טוב לנו, שולחן שבת, קידוש, מה הולך פה? אז לכן הקדוש ברוך הוא אומר, סימן שאף אחד באמת לא אוהב אותי, הוא אוהב את עצמו. למה הוא שומר שבת? הוא לא רוצה לאבד את חלקו בעולם הבא. חלל שבת אין לו חלק לעולם הבא, ונחרטה הנפש עם ישראל. אז אדם פוחד מהשם, מי שיש לו שכל, רוב האנשים אין להם שכל. מי שיש לו שכל הוא רועד, מה, אני עכשיו בחלל שבת אני אפסיד את חיי הנצח? אז הוא דואג לעצמו ולילדים שלו, אז הוא שומר. אבל למה לא אכפת לך מאחיך? למה לא אכפת לך מההורים שלך, מהבנים שלך, מכל מה שקורה היום בעולם? זה קצת יותר
זה הרבה יותר מורכב. זה הרבה יותר מורכב, אבל אני אגיד לך משהו, תשמעי טוב. כל מה שאני אומר זה לא מעצמי, זה הכל פסוקים. אנחנו, כל אחד מאיתנו, חייב לא להיות אגואיסט ולהציל את כל מי שאפשר. אתה לא יכול בכוח לבוא ולהשפיע על הסביבה החיצונית או הסביבה שאתה נמצא בה. הם לא אומרים שאתה... לא, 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 לא. יש אי הבנה בינינו. אני לא אמרתי בכוח, בכלל לא. אני למשל, את רואה את הדיסקים האלה שם, על השולחן, הבאתי איתי בערך, אני יודע מה, כמעט 1,000 דיסקים במזוודה. מי שילם על הדיסקים? זה עולה דולר באמריקה להכין. יהודים טובים שחזרו בתשובה, לוקחים את המעשר שלהם ונותנים את זה כדי שיעשו כאלה דיסקים כדי להציל נפשות. וכבר אלפים חזרו בתשובה מהדיסקים האלה, לא מאות, אלפים של אנשים שכבר מקימים משפחות, בעוד 50 שנה זה יהיה 10,000, בעוד 1,000 שנה זה יהיה 1,000,000 איש שבאו מהכספים של יהודים שרואים שאכפת להם מעם ישראל, אז הם תורמים לדברים האלה. יש איזה זוג, חזרו אצלי בתשובה, אחרי חודש באים, אומרים לי, הקמנו לך אתר אינטרנט. אני בכלל לא ידעתי מה זה אינטרנט. זה היה לפני 11 שנה, 12 שנה. הקמנו לך אתר אינטרנט. אמרתי, מה אני אמור לעשות? אמרו, אתה אמור להקליט הרצאות, תיתן לנו, ואנחנו כבר נטפל בשאר. התחלתי להקליט לשמיעה, נתתי להם, התחילו לשים באתר, אומרים לי, אתה רואה? תראה, אנשים כבר שומעים, כבר רואים, כבר מאות אנשים שומעים. איך אומרים, מה אוכל בא תאבון? אחרי זה כבר נפקחו עיניי, התחלתי לעשות גם וידאו. היום האתר הזה זה אחד האתרים הכי חזקים בעולם. מתוך 5 מיליארד אתרים בכדור הארץ, הוא מדורג 1.5 מיליון. מעל 99.99% מהאתרים בעולם, יש אתר שמדרג את כל האתרים. מאות אלפי אנשים נכנסים לשם. מאות אלפי אנשים מושפעים. זה מניח תפילין, זה עושה ככה, זה עזב את הגויה. זה הזוג הזה, הכל הולך לחשבון שלהם. אין סוף לרווח שלהם. הכל הולך אליהם. תחשבו מה הם עשו, עבדו יום. בנו אתר, כמה זה לוקח לבנות אתר? יש יום אחד איזה אחד, אומר לי, בוא נה, יש עכשיו דבר חדש, זה נקרא פייסבוק. אני אומר לו, מה זה? אומר לי, מה שעשית עד היום, תכפיל פי 1,000. אני אומר לו, אומר לי, תראה, יש חילונים, בחיים לא תגיע אליהם. רק על ידי זה אתה יכול להגיע אליהם. אני מדבר עכשיו על אמריקה. גמרנו עם כל זה, פתחו את הזה, היום יש, אני לא חי בישראל, יש 55,000 אנשים מפה, שבתוך הדף הזה, שומעים כל יום 3-4 סרטונים, והרבה מהם כבר חוזרים בתשובה. וחלק הלכו לישיבות. ככה מחזירים בתשובה. אני לא אמרתי לך ללכת, לריב ולהתווכח. להפך, הפוך, אסור לריב, אסור בכוח. דרכי הדרכי נועם, אבל צריך לנהוג בחוכמה. כל אדם יש משהו שמושך אותו. אחד מדע, אחד סיפורים שנוגעים אל הלב, אחד מזמינים אותו לשולחן שבת, אחד מתחננים אליו. לאט לאט זה חודר, ועל זה הקדוש ברוך הוא אמר. מה אתם, כל אחד רק דואג לקרש שלו. זה מה שאנחנו, תדעו לכם, תראו, פעם אחד שאל את הרב אמנון יצחק, אומר לי, יופי, יופי, אתה התחלת להחזיר בתשובה, זה היה לפני 20 שנה. איך תחזיר עכשיו 7 מיליון אנשים בתשובה? מתי תספיק? אז הוא אמר לו, אני עכשיו החזרתי אותך בתשובה, עכשיו אנחנו כבר 2, כל אחד נשאר לו 3.5, נכון? אחרי שנחזיר כל אחד עוד אחד, אני אהיה כבר 4, כל אחד יהיה לו 1.5 מיליון. וככה כל אחד יהיה, עד שבסוף כולם יחזירו את כולם, תוך שנה נגמר הסיפור. אתם חושבים שזה הגזמה? זה לא הגזמה. עכשיו תגידו, אבל יש כאלה לא יחזרו אף פעם, נכון? אז מה, בגלל זה לא ננסה? אז על כל 100, 30 כן, 50 כן, השאר לא, כל אחד, זה בחירה חופשית, אף אחד לא יכול להכריח אותם עם אקדח. אבל תדעו לכם, אפשר לעשות הרבה יותר, הרבה יותר. ואני אומר לך, הרבה פעמים אני נתקל באמריקה בקיבוצניקים שבאו לעבוד שם, בעגלות, בכל מיני דברים, הם מימיהם, פה חיים בארץ הקודש, לא שמעו פסוק של תורה מימיהם, לא מבין איך זה יכול להיות. אני הכרתי קיבוצניק מקיבוץ בית השיטה, הוא לא ידע מי זה נוח. בחיים שלו הוא לא שמע נוח ועל המבול. התחלנו לדבר על חיים אחר המוות, עשיתי עכשיו סרט חיים אחר המוות. אז הייתה לי הרצאה חיים אחר המוות, הוא בא אליי, אומר לי, מה אתה מאמין בשטויות האלה? אמרתי לו, לא. הוא אומר לי, אז איך אתה מרצה? אם אתה בעצמך לא מאמין בזה. אמרתי לו, אני לא מאמין, אני יודע במיליון אחוז שזה קיים. יודע בוודאות. אומר לי, איך אפשר לדעת כזה דבר? אמרתי לו, תבוא להרצאה, אני אוכיח לך. לא, אני עובד, זה, נתתי לו ספר מסילת ישרים, של הרמח"ל. מה היה לי? זה מה שהיה לי באוטו. אז עוד לא היה דיסקים, אני מדבר איתכם לפני יותר מ-10-12 שנה. נתתי לו, היה לי ספר מסילת ישרים שלי, נתתי לו. אחרי 3 ימים הבן אדם התקשר אליי עם דמעות בעיניים. תגיד, אתה יכול לבוא לעשות הרצאה לכל החבר'ה שלי במנהטן? אמרתי לו, כן, נתן לי כתובת, הלכתי 40-50 קיבוצניקים בחדר קטן,
כולם מעשנים סמים, לא ראיתי אותם מרוב עשן. סדום ועמורה, ציפורים עפים בחדר. וכל מה שעניין אותם, זה רק להוציא אותו מהדת. לא עניין אותם, בכלל לא הקשיבו למילה מה שאמרתי, כלום. רק היו צועקים, עמוס, הבחורות היו מתחילות לפקוד. היית צריך לראות, זה היה דרך כמו סרט טורקי. כל רגע מישהו אחר קם. עמוס, מתחננים אליך, אל תיתן לחשוך הזה לקחת אותך, אתה החבר שלנו, אתה המסמר של החבר'ה. בסוף ההוא קם, אמר להם, רבותיי, אני רק היום מבין כמה חייתי בשקר. כל הזמן הייתי חושב איזה חברים טובים יש לי, היום אני פתאום מבין שאתם, לא רק שאתם לא חברים, אתם הסכנה הכי גדולה בשבילי. לא רוצה איתכם שום קשר יותר. עזב את הכל, בא לישיבת נתיבות עולם פה בבני ברק, אחרי שנה אני בא, רואה אותו עם זקן, אומר לי, אני לוקח אותך לקיבוץ בית השיטה. האבא שלו אמר, אנחנו נשקף בשין גימל, על גופתי הביתה לא תיכנס. היום יש שם בית כנסת. יש שם בית כנסת. שומעים מה קורה פה? אני אומר לכם, אפשר לעשות הרבה יותר. אני אסיים בסיפור. נסיים בסיפור, איך אומרים, נלך קצת עם טעם, קצת יותר. ההרצאה הזאת, אומנם היא מפחידה, אבל היא חובה לכל יהודי. אי אפשר לברוח מזה. זה דברים שעומדים לקרות ממש בימינו אנו. ולכן כל אחד שיהיה לו שכל, ראיתם מי יעלה בהר השם. כל אדם צריך להיות ישר, צריך מידות טובות, צריך לתקן את עצמנו. אחר כך נהיה מופתעים. אחד ישב באוטובוס, חרדי ישב באוטובוס, זה היה בארץ פה. כל 5 דקות באה אליו אישה, אומרת לו, סלח לי, מה שעה? אומר לה, 5:45. אחרי 5 דקות היא באה עוד פעם, סלח לי, מה שעה? הוא אומר, 5:50. אחרי 5 דקות עוד פעם היא באה, סלח לי, מה שעה? הוא אומר, 5:55. גברת, את בסדר? מה קרה? כבר שאלת אותי 3 פעמים ב10 דקות מה שעה. תגידי מה קרה, אולי אני יכול לעזור לך. אז היא אמרה, תשמע, אתמול, אני, אמא שלי הייתה דתייה, ויום אחד היא נפטרה, ואני, שהייתי ילדה, הייתי גם דתייה עד גיל מסוים, ואחר כך נהייתי חילונית. וכל השנים אמא שלי הייתה אומרת לי, חזרי בתשובה, חזרי בתשובה, ואני מצפצפת עליה. אבל אתמול בלילה היא באה לי בחלום, והיא אומרת לי, לא נשאר לך עוד הרבה זמן, את חייבת לחזור בתשובה. ואני אמרתי לה, עזבי אותי את עם העטפות שלך, אני לא אחזור בתשובה. אז היא אמרה לי, טוב, את לא רוצה לחזור בתשובה, לפחות תבואי לפגוש אותי מחר בשעה 6 בכל בו שלום. אז היא אמרה, אני לא יודעת מה זאת אומרת, תבואי לפגוש אותי בכל בו שלום. אני לא רוצה לאחר, אני לא יודעת מה זה. עכשיו 5:55, אומר לה, הנה, זה תחנה הבאה. עכשיו הדתי הזה היה מאוד סקרן, מה זה תבואי לפגוש אותי? רצה לראות, אולי הוא יזכה לראות רוח. הקו אחריה בזה, היה 5:55, איך שהיא באה לחצות את הכביש לכל בו שלום, חצתה את הכביש באה מכונית, פול ספיד, העיפה אותה 30 מטר באוויר, 6:00. אמר לה, תבואי לפגוש אותי. אנחנו, היא היה לה עזרות, התעלמה. לא לכולם יש עזרות. גם יש כאלה שמקבלים עזרות, אבל הם רואים את זה כטבע. הכל מקרה. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, איוולת אדם תסלף דרכו, חזק, ועל השם יזעף ליבו. איוולת זה טיפשות, אביל. הטיפשות של האדם מסלפת לו את החיים, הורסת לו את החיים, ובסוף הוא אומר, תראה, הקדוש ברוך הוא ינחית עליי מכות, כמה סבל עברנו, למה אתה לא שומר א', ב', ג', אתה יודע מה עברנו, אם היית עובר מה שעברנו, גם אתה לא היית שומר. מה אומר התורה? איוולת אדם, מה עברת? עברת מה שהשם הנחית עליך כי מגיע לך. אין איסורים בלא חטא. כל מה שקרה לכל אחד מאיתנו עד היום זה עוד כלום לעומת מה שהגיע לנו. רק מה האדם עושה? רק מתלונן. במקום להגיד תודה ריבונו של עולם שזה רק זה. תאמין לי, אני מודה לך, תודה רבה. איך אומרים? מה אומרים בזוהר? לא איראני האדם וחי. בחייהם אינם רואים, אבל במותם רואים כולם, שנאמר, לפניו יכרעו כל יורדי אפר. ומה אומרים כולם ביום הדין? יפה דנתנו, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. זה מה שאומרים בסליחות, זה מה שאומרים ביום הדין. מגיעים לפני השם, כולם מודים, כולם. מה אומרים? יפה דנתנו, יפה לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. שומעים? תראו, כתוב בפסוק, משמיים ישקיף השם לראות היש משכיל
בוגר אוניברסיטת תל אביב. ככה כתוב בפסוק. שמעתם או לא? מה אתם אומרים? בדרך כלל, כשאני מספר את זה, אז כולם צוחקים. לא יודע, אולי אתם כבר רדומים, שעת לילה מאוחרת. שהיום אתה בא ואומר לאדם, הבן שלי בישיבה, מה השאלה הראשונה שלו ומה יהיה איתו? הוא ילמד תורה. ומה עם השכלה? הוא לא לומד שם, הוא לא ילך לאוניברסיטה? אז למה? אז לא, הוא לא יהיה משכיל. מה, אתה רוצה שהילדים שלך יהיו חשוכים בלי השכלה? תואר ראשון, תואר שני. קודם כל, כל הבעלי תואר ראשון והשני, כמעט כולם מרוויחים פחות מנהג מונית. תבדקו. 80% מהם לא מוצאים עבודה ממה שהם למדו באוניברסיטה, זה מוכח. ואלה שכבר מצאו עבודה, ובללים גם ככה. יש איזה אחד, אבא שלו מיליארדר באמריקה, והוא רצה ללמוד מוסיקה. אבל זה אבא שלו רוצה להשוויץ לחברים, זה דוקטור, זה עורך דין, הם גרים במקום של משכילים. אז הוא אומר, מה זה מוזיקה? מה, יצחקו עלינו, אתה חייב להיות דוקטור. אז הילד סובל, הולך לבית ספר לרפואה, וסובל וסובל. אז יום אחד באתי לאבא שלו, תגיד, הבן שלך יש לו חיים משל עצמו, או שהוא משרת שלך, מה הוא? תן לבן אדם לעשות מה שהוא נהנה ממנו, אז ירוויח פחות, לפחות יהיה מאושר. פרנסה במלא זה מהשם. אז זה מה שכתוב בפסוק, תשמעו טוב, משמיים השקיף השם, לראות היש משכיל, מי משכיל בעיני השם? דורש אל השם. מה עוד כתוב בפסוק? 40 שנה עקות בדור. מה זה עקות? כמו שמחפשים עם פינצטה, קוצים ככה, אבל 40 שנה עקות בדור. ואומר, עם תוראי לבב הם, והם לא ידעו דרכי. אשר נשבעתי באפי אם יבואון אל נחלתי. בגלל זה אני נשבע שהם לא יזכו לחיי העולם הבא. שומעים מי יעלה? זה, מה, למה? עם תוראי לבב הם. כולם חיים בחושך. אתם יודעים, הרמח"ל אומר, יש שני סוגי אנשים. ראובן חי בחושך ושמעון חי בחושך. אז למה הרמח"ל קורא להם שני סוגי אנשים? שניהם בחושך, אז זה סוג אחד. אחד גילה שהוא בחושך. מה ההבדל? בא להרצאה, ראה דיסק, זה כל הזמן קורה. אנשים מזלזלים, קח, תראה את הדיסק. לא, לא, אני טוב לי. עשה טובה בשבילי, אתה רוצה כסף, אני אשלם לך, תראה את הדיסק. אז הוא נהיה סקרן. רואה את הדיסק, מטלפן למחרת, כולו באור. הוא ענה, הרסת, הפכת לי את החיים. לא תיארתי לעצמי, הרסת אותי. אז מה, תגיד, מה אני עכשיו צריך לעשות? מה, אני, איך שומרים שבת? מה? נתת לו דולר. פתאום הוא רוצה כבר לשמור שם, למחרת. יש כאלה, לא תשמע מהם כלום, לא יראו את הדיסק. מה יש לך להפסיד? זה game of number. אתה נותן 10, 3, חזרו. אז תראו מה הוא אומר כאן, תראו, תשמעו, אני קורא לכם פסוקי מפתח פה. הוא אומר ככה, אם אין אני לי, מי לי? אם אני לא אעשה את העבודה, אף אחד לא יעשה בשבילי. לא החברים, לא הרבנים שלי, ולא הילדים שלי. אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? אבל אם אני אגיד הכל בזכותי, כוחי ועוצם ידי, אז מה, כשאני, מה אני? אז אני כלום. וכן, הכל בסייעתא דשמיא. ואיך מגיעים להיות צדיקים? תשמעו טוב. תפילה לעני, כי יעטוף. העני מתעטף, ולפני השם ישפוך שיחו. לא לפני הבאבא. תזכרו טוב, לא לפני הבאבא, על זה תקבל עוד יותר עונש. אם יש מלך ויש פקיד עומד בדלת, שוער, ואתה בא לפקוט לשוער על הצרות שלך, המלך יכעס, טיפש. המלך מהמרפסת רואה איך אתה מתחנן לחייל למטה. כועס, מה אתה בא אליו? תבוא אליי. כן? מה כתוב? לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה. אתה רוצה להצליח? תבוא לקדוש ברוך הוא בלב שבור. כל אחד יש לו צרות, אין אדם שאין לו צרות, אין כזה דבר. תבוא להשם בלב שבור, והקדוש ברוך הוא לעולם לא ידחה את תפילתך. תדעו לכם דבר אחד, יש כלל בבריאה, ככל שהדבר יותר חשוב, כך יש אותו פחות. למשל, ניתן לכם כמה דוגמאות. חיידקים, כל 9 דקות מכפילים את עצמם, מתרבים. חרקים מטילים 100 ביצים בשנה.
רבים, כל אחד מוליד 100 בשנה. יונקים, יונקים בטבע, 4 גורים בשנה. אדם, 1 בשנה מקסימום, גם לא בטוח. כן? אבל, ניתן לכם דוגמה. מה יש בטבע? חול. מה אחר כך? אבן. מה אחר כך? ברזל. אחר כך כסף. אחר כך זהב. אחר כך יעלום. הכל הולך בהדרגה. כמה שזה יותר מצוי, יותר בקלות. אתה משיג יותר בזול. זה מה שאמרנו קודם. אנחנו עם ישראל רק 13.2 מיליון. זהו. 7 מיליארד גויים, 13.2 מיליון. מתוך ה-13.2 מיליון, 2 מיליון דתיים. מתוך ה-2 מיליון דתיים, אולי מיליון דתיים אמיתיים. ומתוך המיליון, כמה לומדים תורה? 100 אלף. ומתוך ה-100 אלף, כמה באמת מוסרים את נפשם על התורה? רק השם יודע, 20 אלף, 30. נקודה! נקודה בכדור הארץ זה אפילו לא. ואנחנו מחיים את העולם. בנים אתם להשם אלוקיכם. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם, לא תלכו בחוקות הגויים אשר אנוכי משלח מפניכם. כי את כל התועבות האלה עשו הגויים האלו, ועקוץ בם. הגויים האלה ירדו לי מהעיניים, תיזהר לא להיות כמותם, אל תסתפר כמותם, אל תעשה קעקועים, כל ילד שני קעקוע היום, כולם מחכים את הגויים. אל תדבר כמותם, אל תסתפר כמותם, אל תתלבש כמותם. כל ילד שני ג'ינס עם קרעים. מה, אתה הומלס? מה אתה לובש בגדים קרועים? קראת בתורה מה כתוב על אנשים שלובשים, זה רק אבלים לובשים כאלה בגדים. מה אתה מתלבש כמו איזה גוי שאין לו כלום בחיים שלו, כל היום מסומם זרוק באיזה פינה בארצות הברית? מה אתה מחכה את רם? למה? אין כאן תרבות. אין מי שיחנך את הילדים האלה מגיל אפס, כל היום מאכילים אותם ברעל הזה. אחר כך הם דרך העולם. וגם אלה שכבר עם כיפה מתלבשים ככה. אתה לפעמים בא לחתונות, אתה רואה אנשים עם נעלי אצבע וג'ינס עם קרעים. אחד אמריקאי בא לפה לחתונה מניו יורק, הוא היה עמום, הוא לא הפסיק כל השבוע לדבר, אומר, בואי נע, תשמע, אני הייתי בחתונה בארץ, זה זוועה איך אנשים מתלבשים. אני אומר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, מה, ציפיתי שכולם התלבשו יפה, חליפות, עניבות, כולם ג'ינסים, סנדלים, מכנסיים קצרים, אחד בא עם מדים של צבא, איזה חייל עם אקדח, הוא לא האמין. לא הבין איך זה יכול להיות. אחר כך הלך לבית כנסת, אותו דבר. הם לא, אומרים, שמע, זה דברים של כבוד, חתונה, בית כנסת, מצפים ממך להתנהג אחרת, אבל בוא, הכל תרבות, צריך להבין, רבותיי, אנחנו לא יכולים להיות גויים, לא יכולים. אתה רוצה, יש לך בעיה. אתה לא יכול. אסור להתחתן איתם, אסור לאכול מהאוכל שלהם, אסור לקרוא לילדים בשמות שלהם. כל דבר שרק מתקרב אליהם, התורה אסרה. אתם בנים של השם אלוקיכם, אתם האור של העולם, ישראל אור לגויים. מי יכול היום להרים את היד להגיד אני אור לגויים? ואני מסיים במשפט מהחזון איש. עוד 2 דקות וסיימנו. אני רוצה לקרוא לכם משפט מאחד מגדולי ענקי התורה שחיו במאה השנה האחרונים. והוא כותב ככה, תשמעו טוב. אם אדם הוא בעל נפש, ושעתו, שעת השקט, חופשי מרעבון תאווני, אז רואה את העולם בעיניים בהירות. תרגום, אם אדם מגיע למדרגה שהנפש שלו היא ברמה מרוממת, הנשמה הכוונה, ויש לו עכשיו שעת השקט, לא תרוד ענייני העולם הזה, העבודה, הנסיעות, אנשים, מהומות, אלא הוא יושב בעצמו, הוא והקדוש ברוך הוא. שומעים? חופשי ממה? מרעב לתאוות העולם הזה. אין לו תאווה למכוניות, לנשים, לאוכל, לבגדים, לשעונים, לתכשיטים, כל מה שכמעט כל אדם יש לו. התנתק מהעולם החומר. זה לא מעניין אותו יותר. כן? מה יוצא מזה? אז, יכול להיות שזה 60 שנה, פעם אחת בחיים הוא מגיע למדרגה הזאת, פעם אחת, אחר כך הוא נופל שוב. אז הוא רואה את העולם בעיניים בהירות. סימן שהתענוג החומרי, תענוגות החומר, מסיתים אותנו מהקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע. זה מה שמפריד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ממשיך החזון איש ואומר, אם יזכה אדם להדגיש את הרע,
ואת הנמאס בהיעדר ידיעת התורה, אם אדם יזכה להרגיש את הרע, רוב האנשים שלא לומדים תורה, טוב להם בכדורגל, טוב להם בסרטים, טוב להם בפוליטיקה, כל יום אותו דבר, חדשות חדשות, 70 שנה טוב להם. אם אדם יזכה, שימו לב, אנחנו רובנו לא מרגישים, אבל תראו מה הוא כותב, אם אדם יזכה להרגיש את הרע ואת הנמאס בהיעדר ידיעת התורה, שזה שהוא לא יודע התורה, הוא ירגיש כמה זה חמור, עד שימאס לבבו בבכי לפני הקדוש ברוך הוא, הוא יגיע למדרגה שהוא יישב בבית, מיליונים יש לו, משתחווים לו כולם, בנים, בנות, נשוי, בית, הכל יש לו. אבל הוא עכשיו יושב לבד בחדר, אומר, ריבונו של עולם, הכל בלוף. הכל בלוף, מה יש לי, איך לי, החיים עברו כערף עין. שימו טוב מה הוא כותב. ימאס לבבו בבכי לפני הקדוש ברוך הוא, הנה ידע, כי כבר זכה בהרבה. ואשרי חלקו, הוא כבר מובטח לו שתפילתו תתקבל. הוא אומר, אם תצליח, זה לא נראה, זה נראה קל. זה נראה קל. זה לא, לא צריכים, לא מבקשים לך עכשיו להרוג את עצמך חודשים. רק לשבת, לעשות חשבון נפש ולהבין שהכל בלוף, כל העולם הבלוף הזה, ושאני לא יודע תורה, אני עם הארץ, לא יודע כלום, הבן שלי מחר ישאל אותי שאלה בגמרא, איפה אני אתחבא מהבושות. הגעת למדרגה הזאת, כבר אתה מתחיל לפקוט, אתה אומר, תראה מה זה, ילדים קטנים יודעים דפי גמרא מאות בעל פה, ואני יודע, שתי הלכות לא יודע. עם הארץ, בור ועם הארץ, ככה, נורא. אז הוא מתחיל לפקוט, הוא אומר, תראה, יש לי הכל ואין לי כלום. דעת קנית מה חסרת, דעת חסרת מה קנית. יש לך את כל העולם, אין לך דעת, אין לך כלום. אין לך כלום, אבל יש לך דעת, חביבי, אתה מלך. כל מה שיש לך פה זה זמני. בחתונה של אייזנברג, המיליארדר, שמעתם מה קרה בחתונה שלו? באו כל הנשיאים וכל הרוזנים וכל האנשי העסקים הכי גדולים בעולם, לאיש הכי עשיר בתולדות המדינה, עד אז. לא היה מיליארדרים אז בזמנו, הוא היה היחיד. היום יש כבר הרבה, ברוך השם. שאול אייזנברג, בלוויה שלו, שמעו טוב, כמה שנים לפני שהוא נפטר, יש לו בדודה ניצולת שואה, גם הוא היה ניצול שואה. הבדודה שלו הגיעה לארץ, שניהם היו ילדים, הוא והיא, הוא היה חילוני והיא הייתה חרדית. היא הכירה מישהו פה, התחתנו, הקימו משפחה לתפארת, כל הבנים והבנות, בני תורה. אחר כך הגיע הזמן שהיו צריכים לחתן אותם, ואין להם כסף. אין, בן תורה, אברך, מה יש לו? אומר לה בעלה, בן דוד שלך הוא האיש הכי עשיר בארץ. תלכי אליו, תבקשי עזרה. אולי הוא יסכים לעזור. היא אומרת, אני מתביישת, לא היינו בקשר מאז השואה. מה עכשיו אני אופיע לו אחרי 18 שנה? אומר, מה יש להפסיד? אין לנו כסף, צריכים לחתן עוד חודש. אין לנו דולר, לכי. היא באה אליו למשרד, הוא קיבל הלם שהוא ראה אותה. אומרת לו, שאול, אני מצטערת שאני מופיע ככה בהפתעה, אבל באתי לבקש לך עזרה, כך וכך וזה. מה הוא אמר לה? חילוני. אמר לה, איזה שאלה? למה לא באת קודם? מהר אמר למזכירה, תרשמי לצ'ק, אז, 100,000 דולר, מיד, וכל חודש תשלחי להוראת צ'ק קבוע בלי לשאול, ישירות לכתובת שהיא תיתן לך. זה היה הכל. היא הלכה הביתה, הסתדרו, וזהו זה. שומעים? אחרי זה הוא נפטר, הבן שלו לא ידע לקרוא את הקדיש, תסתכלו ביוטיוב, לא ידע מילה לקרוא מסכן, לא יודע לקרוא הבן שלו. המיליארדים יש לו, אבל לקרוא עברית הוא לא ידע. מי יגיד עליו קדיש אם הבן שלו לא יודע לקרוא? בלוויה שלו דיברו כל הראשי ממשלות, כל הפוליטיקה, כל העמי ומי. בסוף באים אליה, הבת שלו אומרת לה, תראה, את הקרובת משפחה היחידה שיש לנו. את רוצה להגיד הספד על אבא שלי? עכשיו היא דתייה, איך היא תעמוד לי את כל הגברים? אבל היא אמרה, איך אני אגיד להם לא, אחרי כל מה שהוא עשה בשבילי. היא עלתה על הבמה, וככה היא אמרה, אמרה שאול, כל האנשים שהיו כאן, יהודים וגויים, שיפחו אותך על כל מה שהצלחת והשארת פה. אני רוצה לשבח אותך על מה שלקחת איתך. לעולם הנצח. מה זה? הבנים שלי בזכותך כולם נשואים, כולם בישיבות, כולם לומדים תורה כל היום, כבר נכדים, הכל בזכותך. כל התורה שלהם שלך. על זה, וכל הגויים בחו. הגויים והיהודים כולם ישבו שם ובחו, כולם ידעו ברגע האמת.
כולם ידעו ברגע האמת כמה זה אמת. בעזרת השם אני רוצה לסיים. קודם כל שוב תודה רבה שבאו כולם כאן. ושוב תודה ל...